פתוחים עם הגר בן יהודה ורועי שוחט. מתי? שישי, 20:00. איפה? ברדיו החיים הטובים. ערב טוב, ערב טוב. יום שישי, 20:00, גבולות פתוחים, רדיו החיים הטובים. אני אגר בן יהודה, יושב לצידי רועי שוחט, אהלן. היי אגר. מה העניינים? בסדר, מה שלומך? בסדר, כל טוב. קר לך אוכל, או נעים לך, למה את לא רואה? אני יכול להגיד לך פה מסגן אם את רוצה. תמיד קר לי. תמיד קר לך, אז אולי את רוצה קצת חימום? לא, בסדר, אני... סבבה. יישב עם המייל שלי, עם הספדר בחושך. אוקיי. טוב, אז איך עבר עליך השבוע? וואי, מבלבל. איך עליך? עוד יותר מבלבל. למה עוד יותר? תדעת, שאנחנו נמצאים במקום לא ברור, לא ידוע, זה מבלבל. אני עכשיו גם במקום לא ידוע. עכשיו לטוב. יש לי רשימות על הרגליים וטלפוני וכאילו זה מבלבל. אז אולי תיפטרי מהם, מהרשימות. באמת? לא, אני חשבתי שאני רציתי שאתה תלמד אותי לאהוב את זה. למה? למה? וואו, אני רואה את היומן שלך, אני מקבל חלחלה. זה נראה כמו OCD, אבל מהקיצון, נכון? מה זה OCD? תסתכל כאן את השורות. תסתכל את השורות כאן. תראה לראות מקרוב, אפשר? כל... הכל צמוד, מחוק עם קו. וואו. את יודעת שאני משהו שאני מדבר כזה? אתה נלחץ. אני בורח. כאילו אני, את יודעת, אני יכול לספר שאני, אם אני מתחיל לשום על דפים, שמתחיל להיות לי קשקושיאדה יותר מדי, אני מעביר את הכל לדף חדש, אני חייב את על הדף ככה מין סדר כזה, אחרת... אבל אני מזל בתולה, אנחנו מתפארים באנליות שלנו. תראה זה טבלה, תראה זה טבלה יפה עשיתי. אז זהו, אבל דווקא מזל בתולה הם כאלה מאוד מסודרים. כן, תראה, יותר אנלי מזה כבר לא יהיה. טק, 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 טק. יש אחרי יומן גם בפלאפון או שהכל ב... בפלאפון יש רק אם הוא צריך להזכיר משהו בשעה ספציפית. אבל לא, לא כפול. אם היה לי כפול, הייתי, וואו, הייתי קורסת. היית קורסת. הייתי קורסת. אני שאלת לך שאלה, פרסמנו היום הודעה בפייסבוק על סודות, נכון? כן. למה לדעתך אנשים לא מגיבים, או את חושבת שאנשים יש להם אומץ ככה לעלות לשידור ולשתף? כן. כן? כן, כי זה קורה, אני סתם חושבת שזה היה שעה גרועה. פוסטים חזקים ב-20:00 בערב, נגיד. נראה לי סתם שעה גרועה, כי נגיד ההיענות לפוסטים שלך בדרך כלל היא מטורפת. מאות לייקים ועשרות תגובות. נראה לי... גם אתה מכיר את הקטע הזה שנורא כיף להיחשף לזר, לאיש הזר, נורא כיף, נורא קל להיפתח בפני מישהו שאתה לא מכיר, כי אתה לא תראה אותו אחרי זה. ואתה רק צריך לשחרר את הקיטור. כן, אבל יש הבדל שאת משתפת לך אחד על אחד, או ב... הקלטה כזאת שאת לא יודעת למי זה יגיע, ומי ישמע אותה, ופתאום מישהו שיכול להקשיב, יגיד, וואו, תראות, התקשר לרומות, אתה יודע, גר, דיברה עליך אתמול ברדיו, ו... נראה לי שגם שני האלה שרצו להתקשר, עכשיו הרגע ירדו מזה. הבחלת אותם. למה, הם לא הולכים לדבר... אל תגלה. הם הולכים לדבר על סודות? לא יודעת, כאילו, ביקשנו שידברו איתנו על סודות, ופתאום זה... פתאום זה נראה השלכות. זה היה רעיון שלך, נכון? כן. אז לך יש עוד סוד שאת תשתה? יש לי מלא סודות, ברור. נו, אז יאללה, תזרקי אחד. אבל אני אראה אותך שבוע הבא. מה לקשור אליי? כי כל הכיף בלגלות סודות זה לגלות אותם לזר. למין חור שחור כזה בעולם שלך. שהוא לא באמת ידפוק לך דין וחשבון. אתה לא דופק לו דין וחשבון מחר. הוא לא שופט אותך. וזה בכאילו, זה סוזינג. כמו שאמרו, דפש מוד. זה נורא קל להיפתח רגעית בפני שפופרת טלפון, בפני זרים, בפני מישהו חיצוני לעולם הפנימי שלך. קודם כל, שאת אומרת קל, זה קל לך. יש הרבה כאלה
בחיים לא, לא ישתפו מישהו זר, את יודעת, כאילו, נגידו, יש את המשפט הזה של, נראה לך שאני אשתף אותך, אני מכיר אותך, אני לא מכיר אותך בכלל, אני לא יודע מי אתה, מה אתה, מה תעשה עם מה שאני אשתף אותך, את יודעת, זה נורא בעיניי אינדיבידואלי, את יודעת, זה בדיוק כמו של לתת אמון. יש כאלה שצריכים להכיר אותך מלא זמן משתת לך אמון. קודם כל תרחשית אמוני, אחר כך אני אשתף אותך. יש כאלה, אני יודע שאת הפוכה, ואת כמוני, אני גם, אני כל כך נותן. ומקסימום סוגר אחר כך. מה ההיגיון בלפתוח את הכל ואז לצמצם? מה ההיגיון בלפתוח הכל? כן, כי זה נשמע לי לא הגיוני. נשמע לי יותר הגיוני לבנות יחסים לאט על נתונים ועובדות והוכחות וקרבה שנוצרת ומעמיקה. מה הרעיון הזה? לתת 100 ואז להוריד? קודם כל, מי אמר שלתת 100? נותנים, אתה יודעת, כל אחד נותן כמה שנכון לו, והמאה שלך יכול להיות גם 10 של מישהו אחר. ו... תדעת, זה גם נראה עניין שלא גישה לחיים, תדעת, יש כאלה שאת יכולה להיות איתם, ועד שהם פותחים, ועד שהם נפתחים, ועד שהם משחררים, לוקח להם לא יודע כמה זמן. ויש כאלה שזה יוצא, תדעת, ככה, אני לא יודע אם יש פה כללים. בעיניי, תדעת, אני עושה מה שאני מרגיש באותו רגע. איך אתה לי... מחליט באמת? מול מי אתה יותר פתוח, יותר סגור, מול מי... מול מי אתה מרגיש ביטחון ושייך, ומול מי אתה מרגיש צורך להגן על עצמך ולשמור את הקלפים מול החזה? אם אני צריך להתחיל לחשוב על זה, אז באותו רגע אני יודע שזה לא מתאים לי. גם אני בכלל לא חושב, דרך אגב, אני לא מתעסק עם זה, כלומר, אני ברגע אחד יודע אם זה נכון לי או לא נכון לי. אין פה... אני יכול להגיד לך שכל הקשרים הכי טובים שהיו לי בחיים אנשים, לא משנה אם למערכות יחסים או בכלל, אז היו כאלה ש... ברגע אחד נוצר קשר, לא משנה לאן הוא הוביל, אבל גם גברים, גם נשים, אבל בכלל, כאילו אני יכול להכיר מישהו במועדון, ואחרי 10 דקות אני נהיה החבר הכי טוב שלו, ואני עוזב את המועדון, נוסע איתו לעוד 10 מסיבות, וחוזר אחרי יומיים הביתה, וכולי הכרתי אותו לפני שנייה. ואחד החברים הכי טובים שלי הכרתי במישהו שהתקשרה לי בטעות, לפני כמה שנים לטלפון, והתחלנו לנהל שיחה, ואז היא אמרת לי בוא, אני עושה מסיבה יום תבוא. אמרתי, יאללה, אני בא. ובמסיבה הכרתי את אחד החברים הכי טובים שלי, שכבר חבר שלי 15 שנה, הכל בזכות הטלפון השגוי הזה. מגניב לגמרי. כן, אז אני חושב שבדברים האלה אין פה חוקים או כללים. לי לפחות, את יודעת, אני לא מאלה שכבד בדברים האלה. תמיד היית ככה, או שלמדת לזהות מהר יותר מה נכון לך? תראי, אני חושב שכמה שאת מדויקת יותר עם עצמך, אז קל לך לזהות. גם פעם הייתי עושה את החשבון, רגע, אני אחשף, אני אגלה, אולי אני אפגע. היום אני לא מסתכל למקומות האלה. הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, אם אני משתף בדברים, אז כאילו, את יודעת, מה שנקרא להוריד את השריון, אז אני יכול מחר להיות פגיע יותר, למה אני חשוף לגמרי. אז יש כאלה שהרבה עושים את החשבונות האלה, אני לא עושה את החשבונות האלה, כלומר, אם בא לי להיחשף, אני נחשף, ומה שיהיה אחר כך יהיה, אני לא מתעסק עם זה. איזה כיף, זה אומר שאתה עובד עם הווייב. רק עם הווייב, כן. רק עם הווייב, אה? כן, כן. תדעת, אני חושב ש... ברגע שאנחנו מתחילים לעבוד עם הראש, זה המלכודת הכי גדולה שלנו בחיים בכל דבר, בגלל שהראש הוא... מספר לנו סיפורים, ואנחנו מאמינים לסיפורים, ופה מתחילות הבעיות, לדעתי, בכל דבר בחיים. כשאנחנו כבר עובדים אצל הראש, ולא הראש עובד בשבילנו? לא, שאת מתחילה להאמין לכל הסיפורים שהראש מספר לנו. מה זה להאמין? אז בעצם שולט בי. אז אני בעצם מזינה אותו, עובדת בשבילו. תקרא לזה עובד בשבילו, או נותנת לו לנערך את החיים. עם כל הרעשים סביבו שהוא יוצר, אבל סתם דוגמה, נגיד שאני כותב למישהי משהו בפייסבוק, והיא לא עונה לי. אתה יודעת, אז אני יכול להגיד, אוקיי,
הבחורה עסוקה, לא יכולה לענות לי, ואני יכול להתחיל להגיד, היא מסננת אותי, ופתאום אני רואה אותה בשיונה לאחרים, או שהיא נמצאת בירוק כזה בפייסבוק, את יודעת, בצ'אט. אז השאלה, מה את עושה עם זה? לאן את לוקחת את הדברים האלה? נשמע מלחיץ. מלחיץ? כל המחשבות האלה. המחשבות האלה, כן, הם עולה, בכלל, את יודעת, יש לך מציאות מסוימת, אנחנו לא יכולים להתמודד עם מה שיש, נכון? כלומר, נגיד שהיום את אין לך עבודה, ואת בלחץ למה יהיה מחר. עכשיו, אם תהיה בלחץ, להישרת אותך, להיקדם אותך, ולא יקדם אותך. אבל אני לא בוחרת להיות בלחץ. הלחץ פשוט מחרסם בי בלי לשאול. הנה, זה הראש. אני לא פתחתי, אני לא פתחתי לו את הדלת. זה תשובה של ראש, לא רגש. אוקיי, מה זה אומר? זה אומר שהנה, תראה, אני מספר לכם סיפור שהלחץ, איך אמרת המשפט, תחזרי עליו? לא יודעת מה, זה היה מזמן. הלחץ בא בלי לשאול. יפה, אז זה סיפור שאת מאמינה לו. עכשיו, גם אם הלחץ בא בלי לשאול, אוקיי, הגיע הלחץ. יש לך שתי אפשרויות, אחד לחבק אותו, נגיד לו תודה רבה שהגעת, באת לתת לי אור אדום להזהיר אותי, אבל וואלה, סבבה, אני מסתדרת, אני נותנך אותך. או נותנת ללחץ הזה להוביל אותך ולנהל אותך. רגע, אז הלחץ הזה הוא מהראש או מהרגש? מה הוא בעצם? הוא מהראש. הוא מהראש. כן, כלומר, הראש בא ואומר, וואו, מצב קשה, אין לי זה, ואז עולה רגש, אבל זה הראש, ברור שזה הראש. כי אם זה מהראש, אז אני יכולה לחשוב מחשבה הפוכה ולירט אותו? כן. מה זה מחשבה? את יכולה להגיד, אוקיי, נכון, אני מאוד בלחץ, אין לי עבודה כרגע, אבל לשאול שאלות מקדמות, כלומר, לא למה, אף פעם לא להשתמש בשאלה למה, שאול שאלה מקדמת, כמו, אוקיי, איך זה משרת אותי שעכשיו אני בלחץ? אז איך זה שיש ציפרלקס? כאילו, אז איך זה שזה לא, פשוט כולם עושים את זה, מיירטים מחשבה א' על ידי מחשבה ב', ומסירים את העול הזה של המתח מהגוף, מה לא יודעת איפה, איפה כל, המתח הזה תראי, נמצא, גם הוא כל, בגוף, הוא ברגש, הוא בראש. הרי הכל זה כימיקלים, זה כמו שאת מתאהבת, ועולים לך הידרופינים, והכל כימיקלים, אתה יודע מה זה הסיפולוקס הזה, או הסיפולוקס. ציפרלקס. עלה לי סיפולוקס. זה גם כימיקלים שבהם הם עושים לך את העבודה. עכשיו, יש כאלה שתדעת, צריכים את הדברים האלה בשביל לעשות את העבודה. ויש כאלה שיכולים לעשות את העבודה לבד. תראי, המוח שלנו טיפש. מוח טיפש, למה? בגלל שאם אני עכשיו אדבר איתך על לימון, אז תרגיש מין חמצנצות בפה, נכון? מין כזה בא לך. המוח זורק לי את הגירוי. נכון. אותו דבר, התמודה שלנו לא יודע מה זה לא. יודעת שאת התמודה שלנו לא יודע מה זה לא? אם אני אגיד לך לא לחשוב על פיל אדום 100 פעמים, את תחשבי על פיל אדום, אני אומר לך לא לחשוב. את התמודה שלנו לא יודע מה זה לא. אוקיי. אני חשבתי את כל המילים אבל שאמרת לי. חשבתי גם על המילה לא, חשבתי גם על המילה לחשוב. אבל אמרת על פיל אדום. אבל אמרת פיל אדום, אז ברור שאני אחשוב על זה. יפה, אבל אמרתי לא. התורה, זה רק מראה לך שבעצם אתה תמודה, לא יודע מה זה לא. הוא בעצם מתייחס, תחשוב על פיל אדום. או תחשוב, אבל... ומה זה אומר? זה אומר שאם המוח שלנו כזה, אנחנו יכולים לתכנת אותו. אוקיי, תן לי את זה. איך אני עושה את זה? אני בתקופה האחרונה בסטרס. רגע, שנייה, אני אתן לך גם עוד דוגמה. את יודעת למה רץ שגומר ריצה? מה הוא עושה תמיד עם היד? עם היד? נגיד רעת שמגיע ראשון בתחרות. יש לו את התנועה הזאת של הניצחון, נכון? אוקיי. את יודעת למה הוא עושה את זה? למה הוא עושה את זה? בגלל שהתנועה הזאת, אני קורא לזה עוגנים. זה סוג של עוגן שהוא בעצם מלמד את הגוף שלו לזכור את האווירה הזאת של הניצחון. ואז, הרבה פעמים את יכולה למשל... לעשות את זה לפני התחרות, ואת מכניסה את הגוף שלך לסיטואציה מסוימת. זאת אומרת, אני שוטפת לעצמי את הראש באימג'ים של ניצחון, והגוף שלי מגיב כאילו אני בדיורינג של הסיטואציה. נכון, תקשיבי, לפני 3 שנים, בחורה אחת נהייתה מיליונרית. היא עשתה צמיד להרזיה. שמעת על זה? לא. הצמיד הזה, זה חתיכת גוף. איך נשמע על זה? אני לא יודע. אני לא אדבר עלייך. הצמיד הזה, תקשיבי טוב, זה חתיכת גומי מסכן. אוקיי. שאת שמה על היד, וכל פעם שאת רעבה, את פשוט צורטת אותו. ואז את לא אוכלת. צורטת אותו. צובטת. צובטת אותו. כן. ואז את נותנת איזה סימן לגוף שלך, שאת לא צריכה לאכול.
עכשיו, זה פאקינג גומי עלוב שנמכר באיזה 150-200 שקלים. הבחורה הזאת עשתה מיליונים מהדבר הזה בעולם. עכשיו, היא בדיוק הלכה לגישה הזאת של ה-NLP, על מה שנקרא לעשות עוגנים, מין שאת יכולה לתת לתת סימן, כמו שאנשים באים לפני הופעה, מתכננים, רואים איך מדמיינים כבר שהקהל מוחלם כפיים, או שמישהו שבא לרעיון עבודה ובא במקום כזה של... אין, העבודה שלי, כאילו, בא במקום כזה שהוא... מעביר, יפה, אז הוא מעביר את התדר הזה ואת האנרגיה הזאת, אולם הוא עשה עבודה מסוימת ובעבודה שלו. תלך דוגמה אחרת? הנה, אני הולך היום להופעה. זה כיף לך. את יכולה לבוא. החלטתי שאני כמובן מקבל כרטיס, וקיבלתי כרטיס. עכשיו, זה מין אנרגיה שאת משדרת לצד השני של וואלה, אני בא, ויהיה לי כרטיס, וקיבלתי. אז אותו דבר, יותר מוכר אני הולך לפינגווין, אני כבר רשום בכניסה, נכנס כמו החם, כמו VIP, ו... אבל זה משהו שאת מעבירה הלאה, וזה נורא כיף ללמוד את זה, כאילו, ו... אז אם זה כל כך פשוט, אז איך זה שאף אחד לא עושה את זה? איך זה שאנשים כלואים בתוך ההפוך של מה שאתה מתאר? בגלל שהראש מנהל אותם, גם אותי פעם הראש ניהל, כמו שהייתי רוצה פעם להביא מישהי לתוכנית שלי ברדיו, אז מראש הייתי אומר, הנה קחי את פורטיס, אני הבאתי את פורטיס. כשהתחלתי לדבר עם חברים, הרבה אנשים אמרתי להם, אני הולך להביא את פורטיס, אמרו לי, תקשיב, פורטיס עכשיו בשיא הקריירה שלו, נראה לך שהוא יבוא אליך, לרדיו, מי אתה בכלל? עכשיו, אם הייתי הולך בגישה הזאת, אז בכלל לא הייתי פונה אליו. או הייתי פונה לה במין מסכנות כזאת של לקבל את הלא, אבל באתי לה בצורה כזאת שכאילו אין מצב שיגידי לא, ברור שהיה יכול להגיד גם לא, אבל... אבל זה לא משהו שמתפתח עם הביטחון שאתה צובר על איזשהו ציר של זמן? אני לא מאמין במילה ביטחון, אני מאמין במקום הזה של מגיע לי, לא מגיע לי, או באיזה אנרגיה אנחנו באים בכל דבר בחיים היום, כאילו. אבל מה עם הצד השני? אתה לא חושב על מה יש לך לתת לו גם? כאילו, מגיע לי... בסדר, נשמע נחמד, אבל... אני למשל, נורא קשה לי לבוא לבן אדם מתוך מגיע לי. אני צריכה לחשוב על... אני תמיד חושבת על ה-exchange, על כאילו, מה אני באה לתת לו גם. המגיע לי הוא לא מקום אגואיסטי של כאילו, על המגיע לי, אלא המקום הזה של לבוא בטוח, ולהגיד, אוקיי, נכון שמה, הבן אדם יכול להגיד כן, יכול להגיד לא, אבל... את באה עם מקום בטוח, ו... וזה הקטע, ברור שגם פורטיס או כל אחד שבא, הוא גם מקבל. אבל אני לא אבוא למישהו, אני אגלו, טוב, פורטיס, כדאי לך לבוא לפה, למה יש לי פה הרבה מאזינים, ויהיה לנו נורא נחמד, והשאלות יהיו, לא עובד בעיניי. תנסי את זה, תראי. כלומר, אני חושב שאת באה למישהו, שאת באה למקום כזה, וואלה, באי להזמין אותך. זה הרבה יותר מדליק, מאשר לבוא, אני חושב לשכנע אותך, למה כדאי לך לבוא. ואז באדם כבר אומר, אוקיי, כמו שהוא נוסע לשכנע אותי, אז אני, אם הוא ככה עוד חזק לשכנע אותי, אולי יש פה משהו שלא כדאי לי לבוא. קול. מגניב. אז מי האומנים שאתה הולך לעשות עליהם את הכישוף הזה בקרוב? אז הנה, היום עשיתי את זה על ערן צור ונקמת הטרקטור. שתי הופעות ברצף, שזה הולך להיות שם מגניב. זה לא קו-פרודקשן כזה? לא, אולי הם עשו משהו גם ביחד, אבל כמו שהבנתי, לא יודע בדיוק מה הולך להיות שם. למה דווקא שניהם? יש להם איזה רקע משותף משהו? הם עשו איזה תקליט ביחד למשקה? אני יכול לספר לך שבאירוע שאני עשיתי, וגם יצא לי כמה פעמים לראות הופעות שנקמת הטרקטור ירחו את ערן צור, יש להם משהו מאוד יפה ביחד. עובד? עובד. מאוד מאוד, ממש יפה, כן, כן. כלומר, גם נקמת הטרקטור שרו שירים שלו והפוך, ו... מדהים, מדהים, מדהים. איך אתה מגדיר את המוזיקה של ערן צור? אף פעם לא הייתי בהופעה, לא, הייתי פעם אחת בטיפה להופעה שלו, באיזה פתיחה של גלריה. תראה, עכשיו הוא יצא עם משהו חדש לגמרי, ככה מאוד אנטי-מוסדי כזה, עם... הוא מאוד באדם שלא הולך עם הזרם, עושה מה שבא לו. ומה שנכון לו. בלי להתחשב ב... בניגוד למי? בחיית אומנים? לא יודע בניגוד למי, אבל הוא מאוד לא...
הייתי רואה אותך במירי מסיקה או קרן פלס? שלמה ארצי. תשמעי, הייתי בהופעה של שלמה ארצי, למשל לא הייתי הולך. למה? גם עושה מה שהוא אוהב. כן, אבל אני לא מתחבר למילים שלו, שהוא זרק אותה משום מקום, כאילו אין שום קשר בין מילה למילה. תשמעי, הייתי למשל, עוד פעם, אני לא בא וזה, אבל הייתי באיזה אירוע דווקא של עבודה בזמנו, והופיע שם דקלה. דקלה קוראים לה. כן. כולם שם רגדו והשתוללו, לא התחברתי. לא התחברתי, כאילו לא... בכלל יש לי קצת בעיה עם מוזיקה מזרחית. קשה לה, אבל זה לא מוזיקה מזרחית, כמו שקוראים לה מוזיקה מזרחית. כל השירים האלה של התקרבנות למיניהם, לא מתחבר אליהם. וואי, אני בדיוק אמרתי את המשפט הזה פעם, למורה של מוזיקה, כששרתי, ואז פתחה איזה שיר, היא אמרתי, טוב, היום נלמד את השיר הזה. אמרתי, אני לא יכולה לשיר בילי הולידי. זה בדיוק ככה. אני סמרטוט רצפה לרגליו של האהוב שלי, איזה כיף, איזה יופי. פזמון. כן, לא, זה גם נורא מזכיר לי שפעם שהיינו קטנים, אז כמעט בכל הבתים, הרבה בתים שהייתי בא לראות, לבקר, היה בתמונה, בסלון, התמונה של הילד הבוכה, את זוכרת התמונה של הילד הבוכה? כן, אוי ובוי. זה של פעם. כן, אבל אני נוסע לחשוב רגע, למה לשים תמונה בסלון של ילד בוכה? אוי מיגד, כאילו, וואו, זה טוב. אבל זה היה כל כך פופולרי, ואני אומר, למה לשים תמונה של ילד בוכה בסלון? כאילו, מה? מה הרעיון? מה הרעיון? וואו. לא יודעת, זה היה כנראה עידן כזה שאסור היה לפקוד פעם, אין לי מושג. ההפך, זה לא קשור לי לא לפקוד, זה עידן של קורבנות, כלומר, באדם שמזדהה עם תמונה כזאת. אבל ילדים בוכים כל הזמן, בלי שום סיטואציית קורבנות הם בוכים, רק כשהם נושמים הם בוכים. נכון, אבל ילד שהוא בוכה, אוקיי, אבל לשים תמונה של ילד בוכה בעד, גם התמונה היא... בסלון. לא רק זה, הוא גם נורא נורא, הוא נראה, הבכי שלו, תדעת, יש בכי ויש בכי. בכי שקט. לא, זה גם בכי כזה ש... שבור. שמבקש רחמים, תרחמו עליי, כאילו זה גם לא חמלה, זה הרבה יותר כזה מסכנות כזאת. גם אין לו הבאות. נכון. הוא בוכה יפה, הוא בוכה נורא ייצוגי. נכון. עם הדמעה, כמו בטלנובלות, שכזה פניו מתקרקמות, אבל זהו, שם זה, הוא מחזיק את עצמו, הוא ילד אחראי. נכון, אז אתה רוצה לבכות, תבכה, אבל אל תבכה. תבכה עם כל הזרוק את עצמך בקניון על הרצפה עם הרגליים, מה זה? נכון, תבעת, אל תבכה לי כזה עם, כמו בסרטים ששמים לה שחקן ככה. ששמים לה. את הטיפה, כשפתאום את רואה, מטפטף כזה, השפריץ ככה נוזל ו... וואי, התקשרו אלינו להסביר לנו למה תליתם את הילד הבוכה, הנוגה, ילד נוגה, בסלון שלכם. את יודעת, תראי, אני שמתי שיר שאמרתי עליה, נתחיל איתו. אוקיי. לא היה שום מושג על מה אנחנו נדבר, נכון? נכון. מסכימה איתי? לגמרי. רוצה לשמוע את השיר שמתי עכשיו ונעשה את ההפסקה לשיר? הילד בוכה? נפלתי וקמתי. יו, זה שיר... זועק. מה אתה עושה שם? מה אתה זומם שם? אני לא, אני מכין את השיר הבא פשוט. קמת. יש שיר על קמת? על כימה? לא, יש כולם, כל השירים הם נופלים. אחר כך הוא משקע... יאללה, בוא, אמרתי לך, בוא נביא את המאזינים לציפרלקס. אני רוצה לראות אם אפשר לעשות ניסוי בבני אדם, ברדיו, ופשוט שיהיו לנו חללים, שנוכל לספור אנשים שיתבעו אותנו אחרי זה. וואי, יש יין. כן, היום זה גם נהיה נורא עין, נכון? לקחת ככה... ציפרלקס, אין מושג. בגלל שאנחנו בתל אביב, אז כל בינם שאני לוקח ציפרלקס. לא, אבל בכלל, אני חושב שזה גם מאז שנהיה עידן מה שיש לנו פלאפוני ואינטרנט, אני חושב שאנשים הרבה יותר בקטע. הרבה יותר בקטע על ציפרלקס? כן, בכלל, בגלל שאת יודעת, כל הבדידות הזאת היא הרבה יותר בולטת, שאת פתאום רואה בפייסבוק את כל האלה שארוחות שישי, חגים, מלא דברים שפעם פחות היו עפים לך לפרצוף, הרבה יותר ככה, כל אחד ש... וואלה, היום אני באמסטרדם, היום אני פה, היום אני שם, תראה, ככה נורא מוצאים את העיניים. לא חושבת. רגע, אתה טוען שהמסכים הם תחליף למגע אנושי, או שהם... לא, גם יש תחליף, וגם מצד שני... או שהם יצרו את החסר במגע אנושי. לא, גם וגם. כלומר, גם הרבה אנשים היום שיש להם את
העולם הווירטואלי, אז נגיד יש לך 5,000 חברים בפייסבוק, אז את לא צריכה לצאת מהבית, את יכולה כל היום לצטט ב... ולכתוב ולהגיב ולתת לייק ויכתבו לך, וזה נורא ממלא. מצד שני את מרגישה ריקה למה את לבד, ומצד שני גם כל מה שאנחנו רואים, את יודעת, חגים, כל האחד שעם הטיולים שלו, ואני פה ואני שם, ומצד שני מישהו אחר לא יכול, אז זה נורא לפעמים ככה. לא יכול מה? נגיד שאת היום מצב כזה שאת לא יכולה לנסוע ולטייל ואין לך כסף, ובמצד שני את רואה כל מיני כאלה שכל יומיים מעלים תמונה שלהם מהצימר הזה, נסעתי לסילבסטר ללונדון ונסעתי לפה. אבל מה ההבדל לפני הפייסבוק? אנשים היום מדברים על זה פייס טו פייס, ועכשיו הם מדברים על זה בפייסבוק, אז איפה הבעיה? ההבדל הוא שכרגע את רואה את זה ב... קודם כל שרואים תמונות לדעתי זה אחרת מה שאת דבר. גם יש הבדל שאת דברת עם חברה, נגיד שהחברות שלך לא נוסעות, אבל פה בפייסבוק את כל הזמן רואה ככה על הפיד, על הפיד, כל המסה של, תיאת, אני, לי, לי לפחות, אני חושב שאני זוכר שאני התגרשתי וצרם לי מאוד כל התמונה, הדברים האלה, נגיד של ארוחות שישי וזה פתאום, כן, כן. איזה בסה. כן, זה צרם שאת רגילה לאכול כל יום שישי עם המשפחה שלך, ופתאום ברגע אחד זה מסתיים. ואת רואה אחרים שכל יום שישי מעלים לך את כל המאכלים ואת השולחן המלא וכל הזה. כן, זה עושה משהו. ולשמח חתן קלה. ולשמח חתן קלה? מה הכוונה? נכון, יש משפט כזה. כאילו, אנשים שנגיד הם בחתונה, אז מעלים את התמונה של בנו לשמח חתן קלה. ספיר! כמו בארץ נדרת, ספיר! כן, בנו לשמח חתן קלה. חתן קלה. כן. גם ביס אותך? לא. לבאס אותי? לא. מה, לבוא לראות חתן קלה? לא. אני הרבה פעמים כבר רואה אנשים שמתחתנים שאני כבר... Don't do it! יודע מתי הם הולכים להתגרש. באמת? יש לך את האלגוריתם? איך אתה רואה את זה? את רואה, תשמעי, את רואה לפעמים את ההתאמה בין אנשים, את רואה ש... הרבה פעמים שאנשים מתחתנים, הם כל כך שונים, וכל אחד הולך לכיוון אחר. אני לא מאמין שזה יעבוד. מה אתה חושב באופן כללי הניסויים? אתה ממליץ לי? מוחר, מוחר? אם אני ממליץ לך? כן. שמי, אני רוצה להגיד לך שזה... נועה מזכיר לי, בחתונה שלי, אמרו לי, אתה בחתונה שלך לא תאכל. אתה כל כך תתרגש, ואתה לא תאכל כלום. נראה לכם שאני לא אוכל? כלומר, אני נהניתי מהחתונה שלי... היה לי אחלה מוזיקה, עשיתי את זה בחוות אורנית, שעוד לא הייתה מפורסמת כל כך. עם אוכל ארגנטינאי על האש, אסדו כזה, והבאתי די-ג'יי שאמרת לו, תקשיב, אתה לא מוציא מילה מהפה, אתה רק שם מוזיקה, ובלי מוזיקה מזרחית. היה רבי? כן, היה רבי. היה רבי? ברור שהיה רבי. אבל זהו, אבל חגגנו שם כמעט עד אור הבוקר. מתי זה היה? לפני 15 שנה בערך, קצת יותר. חשבתי שלא היה רבי. אני רואה אותך, מה זה באלטרנטיב? וגם חינה. חינה? עשיתי חינה, כן. שנייה אני אשב. לא, רגע, אני כבר יושבת. שנייה אני אשכב. אם אני אראה לך את התמונות שלי עם החינה, את... לא, נכון. איך זה שלא ראיתי את התמונות שלך עם החינה עד עכשיו? את תצטרכי להשפל אותי. לבשתי כובע כזה גדול. חינה של איזה עדה? רגע. אני התחתנתי עם מרוקאית. כן. לא אומרים לתימניה מרוקאית. אתה יודע שזה ריבר ובוקה. ריבוקה? למה? ריבר ובוקה. מה זה אומר? בכדורגל. בבואנוס איירס. לא מסתדרים? דרבי, דרבי. אוקיי. פועל ומכבי. כן, אז אשתי אז באה מבית דתי אני צריכה להבין שנייה רוקר, דיסטורשן שחור בלגן פינגווינים וחינה עם בית דתי תקשיב, סגור לי את הפינה כאילו יש לי מין עיגול כזה שחוזר ואז יש חור באמצע העיגול שלא נסגר לי בחיים זה לא יסגר. כן, גם לך לא. כן. אבל אל תיפול לי לקלישה של זה בית חם ומזרחי, אני אהבתי.
תראי, אני לא יכול להגיד לך ש... אני יכול להגיד לך שזה בית חם ומזרחי שאהבתי. לא, זה משהו אחר שלא הכרתי. כלומר, אם יש משהו שאהבתי אולי שם, באמת זה, תדעת, יום שישי יש תערוכה שאני יכול לספור על כף היד כמה פעמים ההורים שלי עשו ארוחות שישי. בגלל שיום שישי בערב וואלה אוכלים, תדעת, כאילו, אין ארוחה חמה, אוכלים ככה, סלט, חביתה, אני יודע מה, מדי פעם עושים משהו ככה, זה. אבל לא כזה טקס, כן, שכולם... ושם זה גדוד כל פעם, והרבה אוכל, ובכל חג. וספלופה ופלפולה. וכן, וארוחה של, תדעת... אצל הפולנים, אוקיי, אז נגיד יש... יש כאן מים. יש, לא, נגיד יש שניצלים, אז אוקיי, יש שניצלים. והם בודקים, רושמים כמה, אם לקחת שניצל אחד או שתיים. איפה רושמים את זה? בתודעה. רגע, ואם לקחתי שתיים, אז מה קורה? יורד לי משבוע הבא? לפעמים עושים פרצוף, תדעת. באמת? עיניים גדולות, לא צריך לאכול כל כך הרבה. למה? אנחנו רזים ויפים, ואנחנו תימנים. ולעומת זה, נורא נהניתי שם, שיש לך את המבחר, ויודעת, להתפוצץ. פעם אהבתי להתפוצץ. שפע. שפע, כן. אהבתי פעם נורא להתפוצץ שאכלתי. היום לא פעם, כן, הייתי אוכל, הייתי אוכל ואוכל ואוכל. אבל יודעת מה היה חסר לי תמיד? הכינוח. אבל לא קיבלת ספינג' פלפלופלה? איך קוראים לזה שם? ספלופה? לא, ספינג' ספיכסה? ספינג' משהו כזה, אני יודע איך להגיד. ספינג'? כן. ספלולה? לא, דווקא אהבתי את זה, כן. או, כן, או חגים. נחמד, כן. רגע, אבל מי התחיל עם מי? היא תפסה אותך בשיער וגרה אותך למערה במרקש? או שאתה... באת כולך ככה מחברת תווים ביד, ויש לי רסיטל ביום שני הבא, את מוזמנת. לא, אני חושב שסיפור לך את הסיפור שלי, אבל לא בא לי לדבר עליו ברדיו. את זה? לא, דיברנו על איזה תיירת רק. אני אספר לך, אבל לא ברדיו. זה לא לשידור. כן, אני יכולה להבין למה אתה מפחד. משפחה מרוקאית. לא, בכלל לא, ממש לא מפחד. אין לי, בכלל לא מקום של פחד. אבל זה, אני יכול להגיד לך באמת שזה היה לי נורא מוזר. מה זה מוזר? כלומר, יודעת, שאת באה ממשפחה עם שני אחים, ואת מגיעה לבית ש14 אחים ואחיות, ואני לא מדבר איתך שבכל ארוחה גם באים מעבר ל14 מגיעים הילדים והנכדים, כלומר, כל ארוחה זה 30-40 איש כל פעם, אז הייתי צריך ככה כמה חודשים... לשים להם מדבקות וירטואליות, כאילו איך קוראים לכל אחד, בכלל הייתי יכול לזכור, תראה, תתחיל לזכור את כל החבורה, ומי הילד של מי, ו... זה הבן שלך, אוקיי, בשמות, כאילו... וזה גדל. וזה גדל בקצר. או לא רואה אותם חצי שנה, וכבר הכל התחלף. חבר אחר הזמן, כן. כל יומיים אירוע, כל יומיים חתונה, כל יומיים זה. נהנה או סובל בסיטואציה הזו? נהנה עד גבול מסוים. מה זה עד גבול? עד גבול ש... תדעת, יש רגע שאתה יודעת, כבר אין לך מה לדבר יותר, אין לך... תראי, לא היה לי הרבה מחנה משותף. באמת, כאילו, אני לא אומר את זה מקום... לעולמות שונים לגמרי. ו... אני יכול לשתף אותך שנגיד בימי יום עצמאות. כל יום עצמאות, משפחה שלה הייתה עושה לאש. ואני הייתי עושה למסיבה בבוקר, לאפטר, מה שנקרא, אפטר פארטי. אז קבוע, כן? ואיפה רואי? רואי הלך לרקוד, כאילו מה, שעה הבוקר, כן, שעה הבוקר הולך לרקוד. כאילו, אתה מבין, הפוך. כן, לא ידעו איך לאכול אותי שם, עם כל הדברים האלה, כן, כאילו מה... לרקוד שעה בוקר, כאילו מה, כנס למועדון שעה בוקר, צריך לשתות אלכוהול. הגיע שלב שהרגשת המשפחה שם? אף פעם. זה יותר מדי, השוני כל כך חזק ש... אקזוטי. על מזרחים אומרים אקזוטי. את אקזוטית. יש לך יופי אקזוטי.
יש לך יופי אקזוטי. כן, תסתכל, יש לי יופי אקזוטי. מהצד הזה, רואים יותר. אבל זה היה מעניין. כן. אז מה החליף את המילה משפחה שגרם לך לרצות להשתייך לזה הזה? אני לא השתייכתי כל כך. אני אפשר להגיד שהשתייכתי. כלומר, אתה יודע, זה כאילו השלים את מה שלא היה לי אף פעם, אבל חגים והכל, אבל זה לא... אף פעם לא הרגשתי בבית שם, כאילו, הרגשתי תמיד אורח. אבל כשראית את זה בהתחלה, הייתה לך תחושה שלזה כן הייתי רוצה להשתייך? זה כאילו, זה עבר? כן, בטח. כן, את רואה את החמימות, את המפגש, כולם ביחד. כן, יש בזה משהו שהוא נורא יפה. ותהליך ההטמעה לתוך הישות הזו שנקראת משפחה, אתה לא מרגיש שכאילו עברת תהליך הטמעה לתוך זה? לא. בסביבה. לא. וואי, זה מעניין. כן. כן, לא עברתי בגלל שגם לא... גם הכיוון השני, לא ידעו איך, כמו שאני לא ידעתי לאכול אותם, לא ידעו לאכול אותי, כאילו זה שתי קיצוניות שונה לגמרי, את יודעת, כאילו, אם זה מאכלים שאני אוכל, חלב אחר כך, והם לא, ואת יודעת, חלב? כלומר, אחרי בשר, אחרי ארוחה, וואלה, בכיף בא לי איזה הפוך טוב, או זוגת קצפת טובה, ואצלהם, מה פתאום, תראה, צריך לשמור כמה שעות, וכל מיני דברים כאלה ש... את לא רגילה אליהם. אבל קיבלת משהו במקום מה שציפית לקבל ולא הגיע? מה קרונה במקום? אם ניסית לקבל תחושה של משפחתיות בעקבות כל מיני אלמנטים שחשבת שהם עלו לך את הפינה הזאת, אז זה לא הגיע, אבל הגיע משהו אחר שאמרת, וואו, איזה מגניב פה, לא חשבתי שאני אהנה מלעשות כולולו, משהו אחר. תשמעי, קודם כל, ממשהו חדש תמיד ככה זה מעניין. בהתחלה, במשפחה, ובאמת, גודל וכל האנרגיה והאווירה, והרבה פעמים תשמעי, אני גם הפעם בבית לא שמתי כיפה, פתאום יום שישי אני בא למשפחה, שם כיפה, נותן לי ידיים, תדעת ככה. בסדר, אבל לכבד אותם, זה לא שמישהו מכריח אותך להגיד שיש אלוהים. לא, לא, ברור, אבל עדיין, תדעת, זה פתאום זה עולם אחר לגמרי, זה עולם כזה שאת לא מכירה. אתה מרגיש עם כיפה מתקרב להם או זרות מוקצנת, כשאתה יושב שם עם כיפה? לא, אני מרגיש עם כיפה שאני באמת בא למקום של לכבד, ולא להיות אנטי או, את יודעת, אבל כאילו זהו, זה לא רק מקום הזה. אז אמרת... אני גם לא צריך לדעת, אם אני רוצה להתקרב, אני לא צריך בשביל זה עם כיפה, או... אני חושב שגם פה, המקום הזה שאני צריך להיות אני, את יודעת, כאילו... אם זה סתם דוגמה יום כיפור, אז הם ידעו שאני לא צם, או בפסח, ידעו שאני אוכל חמץ. אני לא צריך לשחק אותה כזה, לא, אני לא אוכל עכשיו, אני... לא, אני עושה מה שבא לי לעשות. מה רצית שהם יחשבו עליך? מה רציתי שהם יחשבו עליי? שיקבלו אותי כמו שזה, כמו שאני. ראית בזה... משהו שהוא סביר שיקרה? אני לא התעסקתי בזה יותר מדי, אבל לא חשבתי שהם קבלו אותי כמו שאני, בגלל שאני יותר מדי הייתי להם כזה אאוטסיידר. קיבלת אותם כמו שהם? קיבלתי, ברור, אין לי... בלי גלגול עיניים, בלי לא קראתם צ'כוב? לא, ממש לא. כן? לא, דרך אגב, אני יכול להגיד לך ש... המשפחה של גרושתים, הם חיו במעלות. עכשיו, אחד הדברים היפים שהיה במעלות, או במקומות אחרים כנראה, שמשפחות עם הרבה ילדים קיבלו המון תמיכה מבחינת קטע שהלכת ללמוד. אז אני יכול להגיד לך שכל האחים והאחיות שמה, כמעט כולם, עסקו
טיפול, מורים, מאוד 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 משכילים. כלומר, הם קיבלו את ניצלו את המקום הזה שהם קיבלו את ההטבות האלה, ועשו איתם משהו. כמעט כולם שם עשו תואר ראשון, תואר שני, הבעל של אחת החיות היה מנהל בית ספר גדול, ועוד כל מיני, כלומר, אנשים שם, השכלה. באמת, השכלה מאוד גבוהה. קיצו את ההשכלה. ההשכלה הייתה מאוד גבוהה, אבל עדיין, כאילו, תדעת, כאילו, עדיין עולם אחר, כלומר, אף אחד שם לא היה תל אביבי, אף אחד שם לא... לא הלך למסיבות, למועדונים, או שמע את המוזיקה שאני שומע, כאילו, ואתה יודע, עכשיו, אני גם לא הלך, לא היה מה לדבר איתם בדברים האלה, כאילו, מה אני אספר להם? די-ג'יי זה. די-ג'יי זה מגיע לישראל, שאני אגיע אותו בערי אילת, כאילו... די-ג'יי, מי אמרה לי פעם די-ג'יי? מה, ואתה עוד יוצא, אתה יודעת, כאילו, אוקיי, כשאני אומר להם, מתי אתה תלר מהבית למסיבה? אני יוצא בערך ב-12, מה, ב-12 בלילה אתה רק יוצא מהבית? כן. כאילו, לא נתפס, תראה, אנשים שולחים 10-11 לישון. לא מוכר להם שבאדם יוצא רק ב-12 בלילה מהבית. אז איך התחברת לעולם הזה מלכתחילה? כאילו, למה לא יצאת עם איזה בחורה תל אביבית טובה על ציפרליק? אני אספר לך את זה. לא בשידור את כל הנושא הזה. את קורותיך המצונזרים. את קורותיי המצונזרים, כן. אבל אולי נשים עוד שיר. סבבה, אבל אחרי זה אני רוצה שתגיד לי את האינדיקציות לזוגות שלא יעבדו. ערב טוב. טלי בנדר, מנכ"לית משותפת של ארגון התחלה חדשה, איתנו על הקו עכשיו, איזה כיף. היי טלי. היי, שלום, ערב טוב. מה שלומך? מצוין, כיף לשמוע ממך. תודה, גם לי כיף. באופן כללי, את תמיד שאנחנו מדברות, מעלה לי חיוך על השפתיים. יש לך איזשהו קסם מגניב לגמרי, שתכף תספרי לנו איך את מפיצה אותו לעולם. אנחנו בגבולות פתוחים, רדיו החיים הטובים, בשיחה עם מי שהיום מכהנת בתפקיד של מנכ"לית משותפת של ארגון התחלה חדשה, ונשמח שתספרי לנו קצת מה עושים שם. טוב, שמחה לשפר. התחלה חדשה זו חברה שעוזרת לאנשים באמצע החיים למצוא את עצמם בקריירה, למצוא את התשוקה שלהם למעשה. השותפים שלי זה אריה מליניאק ודורון ליפשטיין ושותפים נוספים. אנשים מגיעים אלינו בתקופה מאוד מבלבלת בגילי 35 עד 65, חלקם בין עבודות, חוששים מעובדן הכנסה, חלקם יושבים במשרד ומנסים לחשוב על קידום, על עבודה אחרת לגמרי או להיות עצמאים. והמשותף לכולם שנמצאים בצומת עם הרבה מאוד שאלות. מה הלאה, איך אני אתפרנס, איך עושים את זה בכלל, איך להפוך משכיר לעצמאי, ואולי לשלב בין הדברים ביחד. התחושות בתקופה כזאת הן מאוד קשות. אנשים מגיעים ככה ממש בדאון, ירידה בערך העצמי, תסכול, כעס, כאב, מין סוג של מחשבה שזה בלתי אפשרי. ואני מרגישה שהשליחות שלי ושלנו זה בעצם להראות שזה אפשרי, ואנחנו באמת מוכיחים את זה ככה ביום-יום. שאפשר להמציא את עצמנו מחדש, ולמעשה צריך להפריד בין הגיל לתרגיל, ולעבוד, אני חושבת שפרס עבר עד גיל 90, אריה הוא בן 68, באמת לעבוד בתשוקה, ככה בהמשך חיינו, זה נורא חשוב. אני הכרתי אותך לפני שנה, כשהעברתי אצלכם איזושהי סדנה או הרצאה לגבי כתיבת קורות חיים אפקטיביים, ובעצם היה שם יום שלם ממש שאנשים עברו שם מספר סשנים, מספר חוויה נראתה מאוד מקיפה עם מרצים, אני זוכרת שאחריי הייתה מנכ"לית מייקרוסופט. מה בעצם, אם אני נרשמת אליכם, מה החוויה שאתם מעבירים אותי שם? מה מקבלים? מה עושים? אני חושבת שמה שציינת, שאמרת חוויה, אני חושבת שזה הדבר החשוב.
כי אם אנחנו פוגשים אנשים במימדאון כזה, בתקופה שהיא קשה, אנחנו בעצם אומרים להם, בואו נהיה ביחד, בואו נראה מה אפשר לעשות. אנחנו מצמידים לכל אדם, יועץ בכיר ומקצועי בתחום הקריירה, או הייעוץ העסקי בהתאם למה שהוא רוצה לעשות קדימה. אנחנו מתחילים בעצם באבחון ומיפוי קריירה, ומשם אנחנו ממשיכים בפגישות אישיות מקצועיות מאוד, ומפגשים קבוצתיים שיש להם סדנאות והרצאות, ומגיעים בכירים במשק הישראלי. באמת שלי לנסון, מנכ"לית מייקרוסופט הייתה, והשבוע גם קיימתי את ההרצאה הנוספת לחודש מאי. אנשים מגיעים כבכירים בתפקידים ופותחים את דלתותיהם לפני בני 40 פלוס, מבינים את החשיבות של זה, והמפגשים נותנים באמת אנרגיה נהדרת, כי אתה רואה עוד אנשים שנמצאים באותה סירה וחושבים ביחד, והנטוורקינג הוא מטורף. כל מי שכבר היה אצלנו גם כן עוזר בנטוורקינג. יש לנו 86% הצלחה, שזה אחוז מדהים. למעשה כל מי שהצליח עד היום בקריירה, אז זאת הבשורה הטובה שלי, שמי שהצליח עד היום ועשה תפקידים של שנתיים, שלוש בעבר והצליח בהם, אין שום סיבה שהוא לא יצליח קדימה. וברגע שאנשים ככה נופלים מהסימונים ומבינים את זה, אז הם עפים ומסתדרים, וזה פשוט מרגש. איך נראית התפלגות הסיבות שמביאה אנשים אליכם? רציתי גם לספר, בסוף שבוע שעבר פגשתי משתתף שלנו שמצא עבודה לפני חודשיים. הוא אמר לי, טלי, 90% מהזמן אני מחייך. ואמרתי, את המשפט הזה אני זוכרת קדימה. עשית את שלך. זה תמצית העניין. מדהים. אז מה הסיבות בעצם? אם את צריכה לצייר עכשיו התפלגות סטטיסטית של מה מביא אנשים אליכם, באיזה מצב הם מגיעים, מה התהיות שלהם, מה הסיבות, איך זה נראה בעצם? למעשה אנחנו מדברים על ניהול קריירה, לא רק שינוי קריירה. אז יש איזושהי צומת, שוב, שקורית בין הגילאים 35-65, כל אחד יתופס אותו בזמן אחר. אני קוראת לזה מין קול כזה שעולה ואומר, רגע, what next? מה עוד אני רוצה להספיק פה בעולם הזה? מה עוד אני אמור לעשות? עכשיו, זה יכול לתפוס אותך בתוך הקריירה שלך, בתוך המשרד שלך, או בין עבודות. והאוכלוסייה מתפלגת, משהו כמו 50%. 50% מהאנשים מגיעים אלינו, הם עובדים בתפקידים בחברות, ו-50% הם בין עבודות. חלקם הופכים להיות שכירים וחלקם עצמאים. כלומר, חוזרים להיות שכירים, חלקם פותחים עסק והופכים להיות עצמאים. זו אוכלוסייה מגוונת, ומצד שני היא הומוגנת בסגנון שלה. זה בדרך כלל אנשים אקדמיים, שהיו בתפקידים ניהוליים, או כמהנדסים, או גם מנהלות אדמיניסטרטיביות, ואנשים שעשו תפקידים ככה תקופות מסוימות, וכן, כל הקשת. אמרת קודם שהטווח של הגילאים הוא 35-65, שמתחילים ליפול לך סימונים ולהשתנות. את יכולה לצייר איך נראה הקול הזה על פני, ברזולוציה יותר גבוהה, על פני חתכים יותר קטנים של הטווח הזה? זאת אומרת, אם אני סביב גיל 40, אז אני אחפש מזור לבעיית X, ואם אני סביב גיל 50, זאת אומרת, זה מתפצל או שזה מתערבב על פני טווח כל כך גדול? כי זה תחנות שונות בחיים. נכון, מה שמדהים שזה ממש אותו קול. זה פשוט תופס כל אחד בגיל אחר. כלומר, זה קורה לנו הרבה פעמים באמת לפני תחלופת עשור, לפני גיל 40 או 50 או 60, במיוחד 40 או 50, אבל הכל הוא אותו קול, זה ממש אותו קול שאומר, רגע, מה עוד באתי לעשות פה? אני לא נמצא על המסלול שלי, ואני מרגישה שהשליחות שלנו היא לעזור לאנשים כמה שיותר מוקדם, להבין את עצמם באמצעות התהליך שאנחנו עושים, להבין באמת מה הייעוד שלך, מה הכי נכון לך, מה היתרון היחסי שלך, וברגע שנופלים מהסימונים האלה, גם אם את בת 35, את תתכנני את הקריירה קדימה 20 שנה, 30 שנה קדימה, הרבה יותר בקלות. כבר לא יהיה לחשוב את המשברון הזה, כבר לא יהיה לחשוב את הקול הזה. כמובן שיהיו שינויי תפקידים במהלך החיים, אבל את המהות התביני, את תעשי תכנון קריירה ארוך טווח, והתביני בדיוק לאן את הולכת. וזה הדבר המדהים, שברגע שאתה קולט שאפשר לעשות את זה, תמיד עדיף שעה אחת קודם. מה הדברים שמפריעים לבן אדם לראות בבהירות את הייעוד שלו, ממה שנתקלת עד היום? אני חושבת שזה המון דברים, זה הרבה, זה נושא סביבתי, וגם קשור בקישורים, ובעיקר בתפיסות שלנו, ובמנטליות שלנו, ובהתנגדויות, ובפחדים, ובחרדות, והרבה מאוד דברים, ומה ההורים רוצו שנהיה לעומת מה שאנחנו עושים, ומה נחשב היה כשהם הוציאים ובחרנו לעומת מה שאנחנו באמת רוצים לעשות.
הרבה מאוד דברים. אנחנו בדרך כלל, אני לפחות לא דוגעת בלייעץ לבן אדם להפוך לגמרי את הקריירה. זאת אומרת, גם אם תגיע אליי עורכת דין שמרגישה שהיא מצטה את עצמה לקראת גיל 40, והיא עדיין רוצה לעסוק במשפטים אבל בא לה משהו אחר, אנחנו ננסה לחשוב איך אנחנו לוקחים את כל הניסיון שהיא צברה ואת כל הידע שלה ועושים טוויסט בעלילה. זאת אומרת, אני לא אגיד לבואי תלכי אחת עם קירי פרחים, אלא אנחנו ננסה לראות, היא אולי יכולה לעסוק בפיתוח עסקי, אולי יכולה לעזור לסטארט-אפים עם הידע המשפטי שלה. כלומר, כן לקחת את כל ההשכלה וכל הידע שצברת, ולראות מה הטוויסט שיהיה לך נכון, ופה אתה תממש את עצמך. אם אנחנו מצליחים לעשות את זה, אז זה נהדר. כי אותו אדם ממשיך להסתובב בעולם, והוא מסתובב עם אותו כתר למעשה, עם אותה השכלה שהוא רכש, תואר ראשון ותואר שני. רק עכשיו הוא יוכל לממש את עצמו וליהנות. הנקודה היא שיוכל באמת ליהנות. כמה באמת זה לעשות לו שינוי טכני בתפיסה המקצועית של הקריירה שלו, וכמה זה עכשיו להוציא איזה פקק מנטלי של תפיסות ואמונות שמעכבות אותו? אני חושבת שזה שילוב של הדברים. ברגע שאנחנו עושים את הניתוח, ברגע שנופלים מהסימונים ואני מבין מה אני רוצה, אני כבר יודע לשלב ולסדר, הכל כבר מסתדר. יש איזשהו שלב שהוא לפני השלב שאנחנו יודעים מה אנחנו רוצים, שזה השלב שמגיעים אלינו, עם הרבה מאוד חרדה וחששות וכל מה שתיארתי קודם. זה יכול לקחת שבוע, זה יכול לקחת 3 חודשים, השלב הזה של להבין מה אני רוצה. ובשלב הזה אתה מרגיש בלבול. מה שאנחנו נותנים זה את האופטימיות ואת ההבנה שעם פרואקטיביות וחיוניות ואופטימיות זה אפשרי לעשות את השינוי. ברגע שאתה גם נרגע ואתה פוגש עוד אנשים שנמצאים באותה סביבה ועושים אותם ואתה רואה סיפורי הצלחה, אנשים באים ומספרים אותם כנסים שאת סיפרת, אנשים מגיעים אחת אחרי ומספרים ומשתפים, מקבלים כרטיס הסיט הזאת על השינוי, ואתה רואה מי נמצא איתך בחדר באותם כנסים, אתה מבין שזה אפשרי, זה כבר מרגיע פסיכולוגית. וברגע שאנחנו רגועים יותר, אנחנו יכולים יותר גם לנתח ולהגיע להבין מה הדבר. וברגע שאנחנו קולטים ומבינים מה הדבר שאנחנו רוצים לעשות, ומדויק לנו, אחר כך כבר באמת הרבה יותר פשוט להמשיך הלאה. הצטרף אלינו רועי שוחט. היי טלי. אהלן. יש לי שאלה עלייך, דיברת עכשיו על אופטימיות. אני מבין שבאים אליכם גם אנשים שהיו כל החיים שכירים ובאים רוצים להיות עצמאים עכשיו, נכון? נכון, כן. אוקיי, אז שתי שאלות. אחד, את לא חושבת שזה גם עניין של אופי? כלומר, סתם דוגמה עליי, אני משל בחיים, יום אחד בחיי לא הייתי שכיר. אני חושב, אני מאמין הרבה פעמים שאת יודעת, יש אנשים שבדם ובאופי שלהם זה להיות שכיר, ויש כאלה שהאופי שלהם, הם צריכים את הביטחון הזה של המשכורת הקבועה. עכשיו, דיברת פה על אופטימיות. באדם שכל החיים שלו היה שכיר, ופתאום צריך להיות עצמאי ולהסכים להיות במקום הלא ידוע של אוקיי, מחר יהיה לו כסף או לא יהיה לו כסף, מה, והוא לא מכיר את העולם הזה, איך את, מה את עושה עם אחד כזה? אוקיי, אז קודם כל הנושא של ידוע או לא ידוע, היום גם להיות שכיר אין לך שום ביטחון, ואנחנו רואים את זה בבנקים וברשויות וכרגע הסיפור בעיריית ירושלים. זאת אומרת, גם להיות שכיר זה לא דבר בטוח. אני דווקא כן מצדדת במי שיכול אישיותית, אנחנו בוחנים את זה באותו תהליך שקראתי לו זכון מפוי קריירה, את ההתאמה שלך להיות עצמאי, ורוב האנשים כן יכולים להיות עצמאיים. זה עניין גם כן של פתיחות מחשבתית, ומאיפה באת ומאיזה בית באת ומה שמעת, אבל זה אפשרי. אני מעודדת כן בגילאי ככה לקראת ה-50, 55 בוודאות לחשוב על כיוון עצמאי, כדי להבטיח את עצמך לטווח זמן ארוך. כל מסע הזה של תפוגת גיל בעבודה, בעולם העבודה כשכירים, אז יש תפוגה, יש גיל, שאתה צריך לצאת לפנסיה. ואני חושבת שאנשים יכולים להמשיך לעבוד ולהרגיש חיוניות ולתרום ולהרגיש טוב עם עצמם, מי שאוהב את זה גם אחר כך. ברגע שאתה עצמאי, אין פה תפוגת גיל, אתה יכול לעבוד בכל גיל. זה הדבר היפה. וכדי לעשות את זה, אנחנו מלווים כאנשים, באמת בתהליכים שלנו. כל חודש יש 2 פגישות אישיות, ויש 2 מפגשים קבוצתיים. התהליך לוקח כחצי שנה. אנחנו ממש מלווים את האדם לעשות את השינוי, ואנחנו גם מלווים לאחר שיש עסק, בעסק החדש, עם ייעוץ עסקי, כדי שהעסק יצליח. למעשה, אנשים נמצאים איתנו, ממש עד שהם כבר עסוקים ומצליחים, ואגב, אנחנו גם בקשר עם אנשים אחר כך, בשנתיים שלוש לאחר מכן, כי זה כבר קשר חברתי, וזה קשרים שנשארים לאורך זמן.
אבל אנחנו לא רק נותנים את העצות ומשלחים את האדם לדרכו, אלא אנחנו ממש מלווים אותו לאורך כל התהליך עד שזה קורה. סתם דוגמה, איליה, בחורה ממבשרת שהיא דוקטור לביולוגיה, הגיעה אלינו מאוד מתוסכלת מצורך לעשות שינוי. היום יש לה עסק מדהים, קונדיטורית עם קייטרינג חלבי, ומוכרת שם באזור, והרבה דוגמאות כאלה. תגידי, כמה, איזה אחוזים יש לאנשים שבא לך מישהו שומע לך אני רוצה להיות עצמאי ואת אומרת לא? לא. זה לא יקרה. למה לא? זה לא יקרה, אלא אם כן, אני כמובן שאני מתייחסת לעבר שלו ואני רואה מה קרה איתו בעבר. ואני משתדלת לעבוד עם אנשים שעד היום הסתדרו במה שהם עשו. או מי שמגיע אליי בגיל 55 ועד היום לא יסתדר אף פעם ולא מצא, אז יהיה לי קשה עכשיו במסגרת הזאת לעזור לו, זה אולי יותר לכיוון של טיפול אחר. לא, אבל נגיד באדם שהיה 30 שנה אלוף, מפקד, לא יודע מה, תפקיד מאוד בכיר בצבא, או לא משנה מה, עבד באיזשהו מקום, לא כל אחד יכול להיות עצמאי. אני אבחן את זה איתו, זה האבחון ליווי קריירה שאנחנו עושים. לא, אבל עדיין, אוקיי, אבל מה, לא יכול... אני אגיד לך מה יכול לעזור, מה יכול להקל על המחשבה שלי כלהיות עצמאי, הרי מה מרתיע אותנו מלהיות עצמאי? אנחנו אומרים, או שבן אדם אומר, אוקיי, אני טוב במקצוע שלי, ואני לא יודע לשווק, או לא יודע למכור, או שאני, נכון, יש נושאים שאנחנו אומרים, לא טובים בזה. אם אני לא טוב בזה, אני לא יכול להיות עצמאי. אז אני טוענת שאפשר למצוא אנשים ולשתף איתם פעולה, או כשותפים, או בשיתופי פעולה, ויהיו אנשים שמשלימים אותי. אז אם אני מישהי שהיא פסיכולוגית מאוד טובה, והיא אומרת, אני לא יודע אבל לשווק את עצמי, אני רוצה לעבוד רק במסגרות חינוכיות, אז אני יכולה להגיד לה, בואי תמציא אותו אדם שיכול להשלים אותך. ואז זה פותח את הראש, ואז למעשה הכל אפשרי. טלי, יש לי שאלה. יש מצב שיגיע אליכם אדם ואתם תגידו לו אתה עדיין לא מוכן לתוכנית הזאת של שינוי? יכול להיות שהאבחון יעלה את זה שהוא עדיין לא מיצה את המצב הנוכחי שלו, שהוא... יש דבר כזה שבינם בא ותקשיב, זה לא בשבילך, זה לא הכלי בשבילך, זה לא השלב בחיים שאתה יכול להיעזר בנו, יש דבר כזה? לא, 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 ממש לא, כי אנחנו לא מדברים בהכרח על שינוי, אנחנו מדברים על ניהול קריירה. מבחינתי היא מגיעה אליי עכשיו מישהי, שהיא בחירה בבנק, היא מגיעות אליי כאלה, ונורא נמאס לה, והיא רוצה לעזוב, היא רוצה לשנות, והיא תעבור תהליך אצלנו, ובתהליך עצמו היא תבין שכן יהיה לה נכון להישאר בבנק, והיא כן יכולה למצוא תפקיד אחר, והיא מקבלת את הביטחון העצמי לעשות שינוי. אז מבחינתי זה הצלחה בדיוק כמו אותה אחת שחליטה לעזוב את הבנק וללכת לתפקיד אחר. כלומר, האג'נדה שלנו היא לא להעביר אנשים מעבודה לעבודה, אלא לעזור להם להיות מאושרים במה שהם עושים. ולפעמים אחרי תהליך שתעבור, אתה תבין שדווקא המקום שאתה נמצא בו הוא נהדר בשבילך, פשוט יש דברים שלא חשבת עליהם קודם או לא ראית אותם בצורה מסוימת קודם. השליחות היא לעזור לאנשים ליהנות ממה שהם עושים, להרגיש תשוקה בעבודה שלהם, בהנאה וביצירה. אוקיי? זה הרעיון. לא להעביר אנשים מקומות. אבל אנחנו תומכים, לא קרה בן אדם שישב מולי ולא נתתי לו בוס אנרגיה ופתרונות. טוב, את לגמרי אייבי, לבריד. בוסט אנרגיה לבריד. יש לך את זה. תגידי, אם אני עכשיו נרשמת לתוכנית שלכם, אני עוברת איזשהו מסלול שהוא כבר מובנה, או שהמוצרים הם קסטום פר איזשהו משתנה שהוא רלוונטי ספציפית למועמד כזה או אחר? אני חושבת שמה שיפה בתוכנית שיצר, כמו שזה שילוב של עבודה אישית וחברתית, שבעצם היא מותאמת מצד אחד לכל אחד במובן האישי, כי יושבת איש מקצוע שהוא בוחן בדיוק מה נכון עבורך, ומצד שני יש פה תוכנית מובנית ומסודרת. נכנסנו עכשיו לשנתנו החמישית בחברה, באמת עם האחוזי הצלחה שסיפרתי קודם, שקרובים ל-90%, אז אנחנו מאוד מאוד מנוסים. ממש, כלומר, מי שמגיע אלינו, מי שמרים את הטלפון, ברגע שאתה מרים את הטלפון, אני שומעת הכל, שומעים את הכל שלי, אני יודעת להגיד שבידיים טובות. אז מה המוצרים? אז מה המוצרים שאני אקבל אם אני ארשם? התהליך נקרא קורס ניהול קריירה, והוא קורס של חצי שנה, שיש אפשרות גם לנסות אותו בחודש הראשון. והוא קורס חודשי עם תשלום חודשי, שהוא כולל כל חודש שתי פגישות אישיות ושני מפגשים קבוצתיים. ובעצם עוברים תהליך מהשלב של לדייק מה נכון עבורי, דרך עלייה למסלול החדש וליווי במסלול החדש, כלומר
בתפקיד כשכיר או כעצמאי. מי שבוחר להיות עצמאי בדרך כלל צריך ליווי ארוך יותר, כי בעסק אנחנו צריכים ליווי לאורך זמן. זה דבר אחד. דבר נוסף שפתחנו לאחרונה, קורס מנטורים למנהלים, לסמנכלים ומנכלים שרוצים להעביר את כל הידע שצברו לצעירים מהם בגיל ובניסיון. את כל הידע שצברו בניהול קריירה? לא, את כל הידע שהם צברו בתחום שלהם, למשל סמנכ"ל הכספים, הוא יעבור קורס מנטורים ויוכל ללוות מנהלי כספים צעירים. המנכ"ל יוכל ללוות מנכ"לים צעירים. יש פה שליחות שבעצם אנחנו מייצרים מקצוע נוסף, שהוא ממש פר תחומים. כלומר, כל אחד בתחום שלו יוכל להעביר את כל הידע שהוא צבר הלאה. ואנחנו מקנים כלים אימוניים וייעוציים לאותם מנהלים, ובעצם חוזרים חזרה או לארגונים, מול העובדים שלהם, או שמקבלים אנשים באופן פרטי. אבל זה מבטיח להם עוד מקצוע לגילים המאוחרים יותר. איך הגעת לתפקיד שלך? איך הגעת לגוף הזה להתחלה חדשה? בקריירה שלי אני עברתי למעשה גם ליווי של שכירים וגם ליווי של עצמאים. כלומר, הייתי בעצמי מנהלת משאבי אנוש בחברת הנהלה, והיו לי עסקים משלי, שניים שהובלתי למחירה, למעשה זה עסק רביעי שאני מנהלת. ועשר שנים היה לי קליניקה שלי כפסיכולוגית וקואוצ'רית שליוויתי אנשים, ובאיזשהו שלב הרגשתי שיש איזושהי בעיה בגילי 40 פלוס, גם בעקבות חברים שלנו פרטיים שראיתי שהם נכנסים למצוקה נפשית, וממש ברמה של חשש מהתאבדות, ממש מקרים קשים, ואמרתי לא יכול להיות שזה יקרה, ואז חיפשתי בעצם גוף שמתעסק עם זה, אריה מליניאק, זאבי ויזל, שהוא היזם של המיזם, ודורון ליפשטיין, באמת כבר הקימו אז את התחלה חדשה, היו עושים ככה סדנאות, אני באתי לראות, ונורא התלהבתי מהרעיון, ופשוט חשבתי להצטרף במקביל לקריירה שלי, רק כדי לעזור לאנשים. ומהר מאוד, נורא נורא נדלק, שרגשתי את אותה תשוקה שהייתי רוצה שכל אחד ירגיש בעבודה שלו, והצטרפתי כמאמנת, ביקשו שאני אנהל את המאמנים, סמנכלית, אחרי שנה ביקשו שאני אהיה מנכלית של החברה, ולאחרונה, בחצי שנה האחרונה, זכיתי לפגוש את בתכן וייץ, והיא הצטרפה אליי כמנכלית משותפת, ואנחנו יחד ממשיכים את השליחות, יחד עם השותפים הנוספים. איך את מודדת את ההצלחה שלך בתפקיד הזה? מבחינתי האושר הגדול זה הוואטסאפים והטלפונים והתודות והתחושה שאני עוזרת לאנשים. מה שמעניין שמהצד, כמי שעוברת את התהליך בעצמי לראות איך אני עוזרת לאנשים, התהליך נראה לי ממש קצר מועד. כי אנשים יושבים מולי נורא נורא עצובים, מתוסכלים, ואני רואה בחורה מהממת בת 45, יפהפייה, ונראית כאילו אין סיכוי לשום דבר. וכבר בשיחה הראשונה איתי, פתאום אני רואה כמו פרח שככה מתעורר, ואנשים מתלהבים, גברים ונשים, ומשם הם מצטרפים לקבוצה. כל חודש, דרך אגב, יש לנו כנס קריירה לקהל הרחב, וכנס הקרוב הוא ב-21 לפברואר, מופיע באתר שלנו, של beginning.co.il. אבל, ואז באמת מצטרפים לקבוצה, ופוגשים את האנשים, ואז אומרים, וואו, כאילו, וואו. לא חשבתי על זה קודם, ורואים את הסיפורי הצלחה, ומשם צ'יק, עולים על הגן. אני מניחה שהפעילות שאנחנו נעשה בעוד מספר השנים, כבר לא תהיה בעיה בגילאים האלה. אני חושבת על הילדים שלנו, כשהם הגיעו לגיל 40, זה כבר לא יהיה אישו, כמו שזה היה עד עכשיו. לאן עוד היית רוצה לקחת את הפעילות של התחלה החדשה? איך את רואה את זה ככה בהמשך? מה בא לך? אנחנו רוצים למעשה לפתח בית לניהול קריירה לכל הגילאים. כלומר, גם לצעירים יותר, אני הייתי, יש לי תוכנית שאני רוצה להפעיל לחבר'ה, אחרי לימודים אקדמיים, לעזור להם כבר אז להבין סוף סוף מה נכון להם את זה. בקריירה. ובהמשך להגיע גם למשרד החינוך ולהגיע לנוער ולעזור לכל ילד להבין מה התשוקה שלו, מה היתרון היחסי שלו, איך הוא צריך לכוון את עצמו בחיים. זה התוכניות קדימה. מקסים. כיף לשמוע. האמת היא, מקסים. אני שמחה שצלנו ככה להפיץ את הבשורה איתך. יש לך המון על מה לתת. אני ראיתי שם, הייתי שם בתור מרצה וראיתי את האנרגיות, את ההתעלות של השמחה והעוצמות שיוצאות מהאנשים, מהביחדנס הזה. זה באמת ככה, את שומעת את הדופק מהקירות. זהו, תודה רבה. שמחנו מאוד, תודה. המשיכו להצליח ולעזור. שיהיה שבת שלום. ביי. חזרנו לתוכנית
עצמאים או שכירים? אני מרגיש פה בלשכת העבודה. שינויים, המרות, exchange. אני חושב ש... תדעת, אני ככה במשפט אחד, אני באמת מאמין שזה בעיניי, זה הרבה גם תלוי באופי של בן אדם, המקום הזה של להיות שכיר או עצמאי. כלומר, עד כמה... עד כמה את גם מוכנה להעיז, או לא להעיז. ועד כמה את מוכנה לאזור הבטוח שלך, ולהסכים ללכת לעולם חדש, את לא מכירה. לגמרי. אבל אני חושבת שגם קצת הופכים את זה להרבה יותר מפחיד ממה שזה באמת. אני הפכתי לעצמי בגיל 37, שזה גיל די דפוק להפוך לעצמי. פתאום לגלות את ה-DNA שלך בתור עצמי, זה כבר אתה מתקרש ומתגבש לתוך איזושהי דמות שאתה גם מתחיל להתאהב בה ולהגיד, היי, אבל אני שכיר טוב, אז בשביל מה אני צריך את זה בכלל? ואז פתאום, טוב, אני חייבת את זה לעצמי עכשיו, כי it's now or never. והראש מוציא הרבה רעשים ברקע, אבל איך תנצח גם את זה? זה לא פשוט. נכון, זה בדיוק כמו שהתחלנו את השיחה שלנו על הרעש. על הרעשים האלה. אבל תדעת, גם יש אנשים שהם, תדעת, בעיניי גם להיות עצמאי, את צריכה את המשמעת העצמית הזאת, לקום בבוקר, ותדעת שאין לך, אין לך בוס על הראש, לדעת שאם את יוצאת לבלות ואת צריכה להתחיל את היום עבודה שלך בו, לא יודע מה לעשות. תדע, זה דורש. זה דורש הרבה דברים ששכיר אין אותה הדברים האלה. זה דורש הרבה מוטיבציה של עצמאי יש יותר מלשכיר. אז אני חושבת שזה מתאפס, זה מתכזז. זאת אומרת, המשמעת העצמית ניזונה על ידי החלומות היותר גדולים שיש לך עכשיו. והאדרנלין הזה וה... כאילו מה, אני בהתחלה מצאתי את עצמי עובדת מספר שעות מופרך ביממה, ובכלל לא הרגשתי את הזמן עובר. אז זה לא היה מתוך משמעת עצמי, זה היה מתוך זה שה... יוהו! השאיר אותי אלרט. רגע, את יודעת את מה שאת עושה? כן. כן? כן. אבל אין לך תקופות כאלה של... דאונים? כן. שאת קמה בבוקר עם... יותר אנרגיה או פחות אנרגיה? לגמרי, כן. גם כשהייתי שכירה, המנכ״ל שלי אמר לי, את עובדת לפי פיקים. יש לך איזה רצף של ימים שאת כזה ניה, ויש לך ימים שאת כזה וואו. נכון. אז גם כעצמאית. כעצמאית אני חושבת אבל שזה יותר, האמפליטודה הרבה הרבה יותר קיצונית. כשזה דאון זה דאון, וכשזה אפ זה טרפת. ומה את עושה עם זה? זורמת עם זה. כי אני יודעת שאם היום יש לי יום חלש, מחר אני אתן בראש. זורמת עם זה. יש 24 שעות בימה, אפשר לעשות עם זה המון דברים. אבל את לא מעדיפה להגיע לאמצע? לא, לא מעדיפה להגיע לאמצע. מעדיפה ללכת לפי הגוף שלי, לפי ה... הגוף שלי מכתיב את זה, אם אני עייפה, אם אני מרוכזת, אם אני עצובה, אם אני שמחה, אם אני רעבה, אם אני לא ממוקדת, אם אני מלאת מוטיבציה וחלומות ופנטזיות ותחושה של איגר, של לטרוף את העולם ולהיות יצירתית או... לא, אני לא מעדיפה. אני מעדיפה להכיר את הסיסטם שלי, לתת לדרור, להקשיב למה שהיא יודעת לעשות, ולתפוס את ה... כמו רדיו, להצפין את, ה... את, ה... את המסר על הערף. זה לא כמו רדיו, זה כמו, אני קורא לזה מתחום. כמו מתחום? כן, או שהמתחום שלך כפו, או שאת רותחת. או שה... אני חושבת שהמשפט הזה יכול לתאר אותי לאורך המון המון שנים. עכשיו, אני... לצערי, אני אומר במרכאות, או לשמחתי, אני גם כמוך. כן. אבל גיליתי שזה מעייף. כן. המעברים האלה מעייפים. כלומר, אבל אתה לא נח. זאת אומרת, אין לך אחרי זה איזה יומיים שאתה בסלואו מושן ואתה מרשה לעצמך להיות? אני מרשה לעצמי, אבל הרבה פעמים אני אומר, תדע, אתה, זה כמו שיש לך את החולה עם הסוסמוגרף הזה, עם האקו. המוניטור שקופץ המוניטור, עם הדופק? עם המוניטור. עדיף שהמוניטור, במקום שהוא יקפוץ ככה חזק למעלה, חזק למטה. למה זה עדיף? בגלל שאנחנו נורא מתעייפים בעיניי. אני הולכת עם האנרגיה של הגוף שלי באותו רגע, אז אני לא נמצאת במקום שאני מתנגדת לה. אני, כשהאנרגיה שלי נמוכה, אני לא אכריח אותה להרים, אני לא אדרוך על הגז יותר חזק, וכשהאנרגיה שלי גבוהה, אני לא אגיד, אבל יש בלט. לא, אז אני אפספס בלט באותו יום, כי אני על הגל. אבל אני לא דוגמה, אני לא זוכרת אם אמרתי לך פעם שהפכתי
היו לי פאזה של שנים מהראש, מהלב, עכשיו מהגוף. אני מאוד מאוד מחוברת לביולוגיה שלי בשנים האחרונות, ולמדתי to let go, ימים שאני עייפה, ימים שלא בא לי, ימים שאני בוכה, ימים שאני צוחקת, ימים שבא לי לעשות יוגה בלט וריצה ביחד, וימים שבא לי לשבת כמו בטטה ולשתות קפה עם סויה באיזה, לא יודעת, יחי הדקדנס. לא, אני מבין אותך, אבל לא חשבת פעם, אפילו סתם ככה לנסות, כאילו. אפילו ככה לראות כאילו את ה... להגיד, אוקיי, במקום שאני אהיה ככה בהי הזה המטורף הזה שלי, אני ככה אעשה את עצמי איזו עבודה כבר, כי אני אוריד טיפה את ההי, ואני אתן את הספר הזה, במקום להיות על 120, אני אהיה על 90, ואז יש לי עוד 30 ככה למחר. לא מעניין אותך סתם ככה... אני לא מתערבת במתמטיקה הזאת, אני יותר מקשיבה איך קמתי היום, ומה אני יכולה לעשות עם זה. אם באתי דרדלה, אז אני אעשה את העבודה השחורה ומצ'וקמקת, אם היום הראש שלי אף מעבר לכל שכבות האטמוספירה, אז אני אעשה יותר את הפרויקטים המיוחדים שאני כותבת לי, או דברים כאלה. אני קמה בבוקר ומגלה איזה כלים עומדים לרשותי היום מבחינה פיזית, אני, בדרך כלל רוב האנשים מתייחסים לזה מבחינה מנטלית, אבל אני מרגישה את זה יותר בגוף. ממש מבחינה עייפה, איטית, תזזיתית. אתה מבין? אני פחות, אני פשוט אומרת מה הכלים שקמתי איתם היום, ובוא נראה לאן זה לוקח אותי. I can't help it. אבל אם דיברנו נגיד בהתחלה על המקום הזה של, שאנחנו יכולים לעשות למוח שלנו עבודה. הלוואי עליי. אז גם פה, את לא חושבת? כלומר, אני יכול להגיד לך עליי, שאני יכול לקום ביום פתאום בלי אנרגיות ככה, ופתאום אפילו טלפון אחד שאני מקבל, או איזה אס-אמס, או אני לא יודע מה, יכול לשנות לי את הכל, ברגע. מהמם, אז תשלח לי גם את האס-אמס, תעשה לי פורוורד, כשאני ביום, נגיד, לפני מחזור, תעשה לי פורוורד לאס-אמס הזה בחיית. בגלל שגם, את יודעת, הגוף שלנו גם בעיניים מושפע מהראש, לא? הראש אומר לגוף, אתה עייף. אין לך כוח. הראש אומר לגוף, אתה עייף. אני לפעמים מגלה. אני מגלה שהיום אני עייפה, אין לי כוח. אני מגלה. אני חושבת שזה גם קטע הורמונלי. לא, למה? אני אתן לך דוגמה אצלי, למשל. אני יכול ככה להחליט שנגיד יום שישי, 9 בלילה, אני אומר, אולי אין לי כוח לבית לעשות, לא נכנס למיטה. פתאום אני מקבל ב-11:30 בלילה טלפון, אומרים לי, יאללה, בוא, עושים אותך לאיזה מסיבה. וואללה, באותו שנייה, כל העייפות שלי נעלמה, כאילו אני פנטר, ואני הולך לעוף, ואני חוזר ב-7 בבוקר, וב-7 בבוקר כבר ממשיך לבית קפה, ככה, עם אחר יום מסיבה, ומוטט את מי ככה ער עד למחרת בצהריים, ו... מאיפה זה בא? זה בא כי העייפות היא לא רק פיזית, היא גם מנטלית. יפה, זה מה שאני אומר. העייפות היא מנטלית הרבה פעמים, והרבה פעמים שאנחנו פתאום משהו מדליק אותנו, אז ברגע אחד העייפות הזאת היא נעלמת. נכון. אני לא יודעת להתערב בזה. אני טיפוס נורא דרמה. אני לא יודעת להתערב בזה. כאילו, אני די אמוציונלית, אני לא יודעת להגיד, אוקיי, עכשיו אני אחשוב מחשבה טובה, וזה יקפיץ אותי כמו פנטרה מהמיטה. הנה, אבל זה בדיוק דוגמה למה שדיברנו קודם, שאת אומרת, אני דרמה, ובא מהראש, לראש מספר סיפור. אוקיי. והגר מאמינה לסיפור שהיא דרמה, אבל הדרמה הזאת יכולה... הלא דרמה? הדרמה, אם את רוצה להיות דרמה, ואת יכולה גם לקחת את הדרמה הזאת, ולהפוך אותה ל... לקומדיה או למשהו אחר. אני לא, אני, תראה, הדעות, דברים שקורים, שמתרחשים בראש, הם כל כך קל למסמס אותם. אם אני מספיק אתאמץ, אני יכולה לשכנע אותך שעכשיו יום בחוץ. ושזורחת השמש. כי דברים שהם ברמת הדעות הם כל כך מסיסים. אז אני לא יודעת אם זה שאני אחזיק לשנייה מחשבה שהמצאתי עכשיו, אכן יקים אותי מהמיטה, כי אני יודעת שהמצאתי אותה, אז נראה לי סתם. כאילו זה לא מחזיק מים. שאלה עד כמה, עוד פעם, זה כמו שבאדם יגיד,
הנה, זה בדיוק מזכיר לי את בשבוע שעבר שהיה פה מיסטר פיין, שדיבר על, על השפע ועל התודעה. את יודעת, על השאלה עד כמה את באמת נכנסת לווייב הזה, את יודעת, או שאת לא נכנסת לווייב הזה. סבבה, אנחנו נעשה עוד איזה אתנחת לשיר, ואנחנו הולכים להעלות את... דנה. דנה? כן, דנה, איזה דנה אינטרנשיונל? לא. היא תספר לנו. היא תספר לנו? כן. טוב, אנחנו נעשה איזה עוד הפסקה לשיר, ו... ערב טוב, ערב טוב, יום שישי בערב, ואנחנו פה, אני אגר עם רועי שוחט, אנחנו בתוכנית גבולות פתוחים. הערב אנחנו מאוד מאוד מסתקרנים לגבי נושא של שינויים, שינויים, הסבות מקצועיות, שינויים בחיים, צמתים, ייעוד, ויש איתנו על הקו דנה מורן. דנה? ערב טוב. אהלן, את בשידור, מה שלומך? בסדר, מה העניינים? בסדר גמור, בסדר גמור. אני עוקבת אחרייך כבר תקופה גם בפייסבוק וגם היכרות מוקדמת שלנו. נכון. ואת טיפוס שיכול להעיר המון פינות ורעיונות ו... ו, ו... בחורי ביצים, בקיצור. אוקיי. אצלנו מותר להגיד. אז מה זה? ביצי חופש. ביצי חופש, הנה רואי. אוקיי. אז את עשית שינוי גדול בחיים שלך בשנים האחרונות, ואנחנו נשמח לשמוע איך בעצם, איך התחלת את הקריירה שלך, ומה קרה פתאום. הקריירה שלי המקורית התחילה בתחום הפארמה, משם אנחנו מכירות. משם אנחנו מכירות, חברות תרופות, שיווק, חברות ענק. נכון. ויש את הנקודה בחיים, מותר להגיד, באזור גיל 40, שבן אדם קם בבוקר ואומר, זה לא מה שאני רוצה לעשות, בא לי לעשות משהו שכיף לי, לא משהו שהחיים גררו את זה, כי בגיל 20 שלמדתי תואר ראשון, זה היה ביולוגיה, כי זה היה נורא אין ונחמד ויפה ומעניין, אלא פתאום בא לי לעשות משהו שהוא יצירתי ואומנותי, והוא בשלווה שלי, ולא לרדוף אחרי כל מיני דברים. ולקח לי קצת זמן להבין מה אני באמת רוצה, והלכתי ולמדתי, בסוף מצאתי והלכתי למדתי עיצוב פנים, ובאמת, ממש ככה, יום בהיר אחד, הודעתי שאני עוזבת, ופתחתי עסק עצמאי לעיצוב פנים. מכיוון שאני באה מתחום של שיווק, אז ידעתי איך להתניע את הסיפור הזה, ואיך לגרום ללקוח הראשון, שזה חברים, וללקוח השני שזה חברים, ועוד ועוד, ולאט לאט בניתי עסק שהיום לגמרי עומד על שתי רגליים לבד, ורץ, ורץ תרתי משמע, כן? אני גם רצה המון. נגיע לזה תכף. שוגעת לגמרי. ופשוט עסק שאני נהנית כל יום ממה שאני עושה, ממש. הגעתי לנקודה שכל כך רציתי, לקום בבוקר ולחייך ולהגיד, איזה כיף שזה מה שאני עושה למחייתי. איך נראו החיים שלך לפני? תתארי לי מה זה קריירה בפארמה. קריירה בפארמה היא סופר עמוסה. התחום שאני עבדתי בו, התחום של שיווק, הוא בעצם לוקח מכל המקומות של המוצר שעובדים מולו, אם זה מול האסטרטגיה שלו, ואם זה מול הלקוחות, ואם זה מול הרופאים, ואם זה מול התועמלנים. זה משהו שהוא באמת, אין לו יום ואין לו לילה, בהרבה מאוד מקומות. הייתה איזו נקודה שבאמת הגעתי לשלב שבו על כל פיפס את ערה המון שעות כל הזמן, וצריכה לסדר ומצגות ולהכין. בנקודות מסוימות זה היה מאוד כיף ונעים ונחמד ומאתגר. בנקודות מסוימות לקראת סוף התקופה הזאת, הרגשתי כבר שאני עושה more of the same, רק בוורסיות אחרות. וזה התחיל אפילו קצת לשעמם אותי. מה החזיק אותך שם כל השנים? מה הזין אותך שם? מה אקסצ'יינג? וואי, שאלה מצוינת, את יודעת, אני לא יודעת להגיד. אני חושבת שמצד אחד זה מין קריירה כזאת שנדחפים אליה ומגיעים אליה, והיא מזינה את עצמה, איזושהי נרצה מסוימת. אני לא יכולה להגיד אני לא יכולה להתעלם גם מהמשכורות שהיו מצוינות, והתנאים, והאנשים, יש איזושהי הילה מסוימת סביב העבודה בתחום הזה.
אבל אני חושבת שגם היה איזה עניין עד, עד החברה האחרונה שעבדתי בה, שבאיזשהו מקום הזה שנשבר לי באופן אישי, מאותו מעגל. דיברנו קודם על המילה ייעוד. את יכולה okay. לדבר על, על העולם הפרמצבטי דרך המילה ייעוד? המילה הזו מהדהדת שם איכשהו? תראה, בנקודות מסוימות אני חושבת שכן הרגשתי שיש איזה ייעוד, יש איזשהו שליחות מסוימת בלהביא את הטכנולוגיות החדשות, בלהביא את הדברים החדשים, באמת האמנתי במה שאני עושה. זאת אומרת, זה לא שאני, תדעת, מין... באתי רק בשביל המשכורת, באתי בשביל הזה, לא, אני מאוד האמנתי במה שאני עושה, מאוד נהניתי מלהביא את הטכנולוגיה, מלהביא את המוצרים החדשים, מלהביא את ה... את ה... את ה... אני התעסקתי גם הרבה בתחום של מוצרים, נו, ב... נו, ברחלך של מילה. ביולוגים? לא, לא, לא תרופות, הטכנולוגיות הרפואיות, devices. ובאמת הרגשתי שאני מביאה ללקוחות ולאנשים ולחולים בקצה דברים שהם לא היו נחשפים אליהם אילולי היינו דוחפים אותם בצורה כזאת. אז באיזשהו מקום כן מרגישים שיש איזשהו ייעוד וכן יש איזשהו שליחות מסוימת בעבודה. אז כן, אני כן יכולה לקשור את זה בצורה כזאת. כמה זמן לקח לך להיות בתוך תהליך השינוי עד שאמרת, אוקיי, הבנתי, ביי. מרגע שככה, אז מתחיל להיות כזה דאונסלופינג, ואז תהיות וכו'. אני ראיתי שזה היה משהו קצת יותר פרוזאי מזה, כי אני נרשמתי לעוד תואר שני, וחברה מאוד טובה אמרה לי, יוני, מקווה שלא תתקבלי, ומעבר ללכת הביתה ולכעוס עליה, אמרתי, רגע, יש איזה גיבנת על הגב שלי שהיא רואה ואני לא. על מה היא מדברת? ואז פתאום הבנתי שבאמת אולי זה לא העולם שבו אני רוצה להיות בעוד 20 שנה הבאות, אחרי שכבר 20 שנה הייתי שם. ואז התחלתי לחפור ולחשוב מה באמת אני רוצה לעשות. הגעתי למסקנה שאני לא רוצה להישאר בעולם הזה יותר, שפה אני רוצה לעשות את השינוי, ופה אני רוצה לעשות משהו אחר שהוא לביתי, ולהוציא יותר את האומנות ואת היצירה ואת העשייה האחרת הזאת, שיותר עשייה. תחום שהיה לך רקע בו, איכשהו מתחת לרדאר? פרט לעובדה שכשהתעסקתי בשיווק בינלאומי, הייתי חוזרת מסדות תעופה עם ערמות של מגזינים בעיצוב פנים. לא. בעיצוב פנים? עיצוב פנים. זה הדבר שלמדתי. בדיעבד מסתדר שהייתי נכנסת לאנשים לבית ואומרת להם, אוי, אבל את זה אתם צריכים לעשות ככה, ואת זה אתם צריכים לעשות ככה, ולמה לא שברתם את הקיר הזה? והספה הזאת לא מסתדרת פה, ו... זאת אומרת, הייתי נותנת הוראות מראש כל הזמן, זאת אומרת, זה משהו שכנראה היה בפנים, ולא רק חיכה לטריגר כדי להוציא אותו החוצה. וזהו, ואז הלכתי ולמדתי את זה. לימודי ערב תוך כדי עבודה, ויום בעיר אחד לחצתי על הכפתור ואמרתי, זהו, עד כאן. היה שם איזה קונפליקט, איזשהו תהליך של התמודדות, כמו אומץ, כן או לא, החזבתי את עצמי, כן או לא, כשאת מתחילה להיפרד away מהקריירה המסודרת שלך? לרגע לא. לרגע לא הייתה לא היה חשש של, וואי, אולי עשיתי את הדבר הנכון, אולי עשיתי את הדבר הלא נכון, אולי טעיתי. לרגע לא. once החלטתי, זהו, בנחישות רבה. הרבה דברים בחיים שאני מחליטה, הם בנחישות רבה. בזריזות זה קורה? אצלי כן, ההחלטות האלה באות לי בשנייה. זאת אומרת, לא היה איזה מאבק פנימי? לא, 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 לא אצלי. היית קוראת לזה אימפולס? לא. אני מלכלכת טיפה את הסיפור עם המילה הזאת. לא, חופשי. זה ממש לא היה אימפולס, אבל התהליך קבלת ההחלטות שלי הוא כזה שאני לא צריכה לדוש ולדון, ואת יודעת, אם זה בבטן... והחלטתי, זהו, זה זה. ואת למדת אחרי שעזבת את הפארמה או תוך כדי? לא, תוך כדי. למדתי תוך כדי. את עבדת כסחירה בעיצוב? היה זה תפר שלפני שנהיית עצמאית? זאת אומרת, קפצת למים, למדת משהו מאפס והתחלת כעצמאית, פעם ראשונה בחיים. ממש ככה. וואי. אז יודעת, אומרים שהלקוחות הראשונים שלנו, בדברים כאלה, הם אחד משלושת האפים. Family, friends and fools. אז מצאתי מישהו.
אבל אני לא חושבת שהם יתאכזבו ממני, אני פשוט הגעתי כל כך שלמה גם אחרי הלימודים, הבנתי שזה זה. והרבה מזה זה עניין של כמה את באמת יודעת להגיד מה את יודעת ומה את לא יודעת, עד כמה את באמת שלמה עם עצמך ומקרינת הביטחון העצמי הנכון שזאת הקריירה שבחרתי, זה הלימודים, יש לי את הידע, אני רוצה לעשות את זה קדימה, אני רוצה לעשות את זה. וכשהגעתי לאנשים שפניתי אליהם, אז את יודעת, הם גם קיבלו את הביטחון העצמי ממני, והם ידעו שזה בית ראשון שאני עושה, והם ידעו שזה בית השני השלישי, אבל הם הבינו שאני ממרומי גילים מקומי, הדרך שבה אני יודעת לנהל דברים, הדרך שבה אני יודעת להיות אמיתה, אמיתית עם עצמי ולהגיד, זה נכון או זה לא נכון, או את זה אני יודעת ואת זה אני לא יודעת, את זה אני אברר, הם יודעים שהם לא יפלו. זה מפחיד? כן, אז מה? למה אנשים מגיעים למצב שהם מוותרים מרוב פחד? מה הסיפור? תפתרי לנו רגע את הסיפור הזה. כי פחד משתק. אבל את אומרת שזה לא כזה ביג ודיל. כאילו, וואה, נו, רוצה, זה יהיה קצת קשה בשלם. תראי, בטח שזה ביג ודיל. אבל, תדעת, אני ברגע שהחלטתי, אז בעיניי זהו. אבל הסיפור שלך ורדרד מדי, אני... לא, אבל אני יודעת שאני גם בולדת את הקונסקוונסס של הדברים. אני רוצה, תני לי קצת סימנים כחולים על הרגליים. הייתה לך תקופה כזו? את רוצה לראות איך אני נראית היום אחרי ריצה של 30 שנה? טעויות. אני בטוחה, בטח ראיתי את זה בפייסבוק. איפה השלב בסיפור? חסר לי השלב בסיפור, את יודעת, אלפי המאזינים שלנו רוצים להבין שזה ריאלי, רוצים משהו to relate. ואת מספרת את זה כזה מין כזה, טוב, יאללה, אז קמתי בבוקר. לא, מה זה קמתי בבוקר? תתארי לי את ההתמודדות עם הפחד. בדקתי את החשבון בנק ואמרתי לעצמי, רגע, כמה זמן יש לי, איזה קרית כלכלית יש לי שאני יכולה להישען עליה כדי שאני יכולה עכשיו להתחיל לשחק בדבר החדש הזה. אחרי שקמתי בבוקר והחלטתי שיש לי את הזמן ויש לי את האפשרות, אז גם התחלתי לחפש אנשים, ואת יודעת, יש מקומות שאת אומרת להם שאת רק התחלת ואת רק חדשה, לא כולם ישר קופצים ואומרים, טוב, נו, בסדר, וזה, עד שאת מוצאת הבן אדם האחד שכן יסכים שתעצבי לו את הבית, once זה הבית הראשון שאת מעצבת בכלל. את יודעת, יש דברים. כן. את אומרים תמיד שכשאנחנו עושים שינוי כזה קיצוני, אז הקרובים אלינו מנסים להוריד אותנו מזה, מפני שהם משקפים את הפחדים של עצמם עלינו. ואת דווקא אומרת ש-family and friends, איך הסביבה הגיבה? בדיוק, בדיוק באותה נקודה גם התחלתי להתגרש, אז זה לא היה, הקרובים ביותר לא היו שם. אבל לא, המשפחה מאוד תמכה, וכל מי שסביבי מאוד תמך, וכן, היו חששות, זה לא שלא היו חששות, תקשיבי, אבל זה לא משהו שאי אפשר להתגבר עליו, ולהגיד, זה מה שרציתי, זהו. אז אני אתגבר על החששות שלי, ומה שאני לא יודעת אני ללמד, זה לא שאת יודעת, אני הולכת במין גב זקוף כזה, במין עם מתי מרי פופינס, או, הנה אני עושה בית, בלינג. לא, זה לא עובד ככה. וזה לא עבד בפעם הראשונה ולא בפעם השנייה, ובהתחלה זה הרבה יותר קשה, כי כל דבר שאני לא ידעתי, אני התחלתי ללכת לחקור וללמוד ולראות, וזה שעות על גבי שעות, אבל אני יודעת שזה מוביל אותי למקום נכון. היי דנה, אני גם מצטרף לשיחה עכשיו. בבקשה. אני יכול להגיד לך עליי, אני בגיל 13 החלטתי שאני הגדול, אני הצלם, ואחרי הצבא למדתי, במסגרת הלימודים פתחתי לי סטודיו, וכמובן לא היה לי עבודות ולא היה לי מה להראות, אז עשיתי לעצמי תיק עבודות, ותוך חודש החברות הכי גדולות בארץ הפכו להיות לקוחות שלי. עכשיו אני נורא התחברתי למה שאת אמרת, שפתאום באתי לחברה כמו קנווד ואמרת להם, אני הולך להיות הצלם שלכם, במין ביטחון כזה שרק אני, ולא רק שאני הולך להיות הצלם, אלא אני הולך להפיק לכם את כל הקטלוגים והפרוספקטים שלכם, ואני מקבל חופש פעולה, וזה בא בכל כך קלות של... פשוט החלטתי ברגע, את יודעת, בלי לחשוב. כן, תשמעי, את יודעת, את אומרת, צריך ביצים, אני לא יודעת למה, אבל כל החיים יש לי את המוטו הזה של לדחוף ולעשות בעצמי ולהגיע לשם. ולקבל את ההחלטות ולעשות. בדיוק השבוע סיפרתי למישהו מה הגרסה הפרטית שלי, לאם אין אני לי מי לי. What has to be done, has to be done. זהו. תגידי, איך השינוי שלך קשור לגירושין? זה סתם, זה פשוט קרה באותו שבוע. לא, אבל... התחלתי להיות עצמאית שהתחלנו גם להתגרש. לא, אבל את חושבת שיש פה קשר בין הדברים?
כן, אתה יודע מה? כן. אני אגיד לך יותר מזה. באותו שבוע גם, ופה אני גם קושבת את זה לקטע של הריצה, גילו לי קרע בגיד שהשבית אותי לשנתיים. שבשבילי זה כמעט הדבר הכי נורא שאפשר להגיד, כי אני רצה מגיל 13, ריצות ארוכות מאוד ובאמת המון. וזאת הייתה הנקודה שבה אמרתי, טוב, אם אני לא קרואה ברון מיכאוזן, מוצא את עצמי מעבור על ידי זה שאני מושך את עצמי בסערות החוצה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילי. אז אני עכשיו צריכה, אין לי זמן לשבת למטה ולפקוס ולהגיד כמה רע לי וכמה איזה בסה שהתגרשתי ואיזה בסה שאין לי עבודה ואיזה בסה שלא אוכל לרוץ. זה נחמד, זה יפה, זה תופס לחמש דקות. מפה חייבים להתחיל להזיז את עצמי למקום שאני רוצה להיות בו ולא בתחתית הזאת. אז אולי אתה יודע, אז באיזשהו מקום לא היה לי את הקומפורט זון שאני יכולה לישן עליו לרגע, אלא להריץ את עצמי קדימה כלפי מעלה, ואולי זה עזר לדחוף, אולי זה עזר לקדם, אולי זה עזר להביא אותי למקום שאני נמצאת בו היום. מה, שהתגרשת? שהכל בא בבת אחת. הבנתי, בגלל שהרבה לא, קצת מזה וקצת מזה וקצת מזה, זאת אומרת, בגלל שלא היה לי על מה להישען בכלל, אז פשוט הייתי חייבת להרים את עצמי. מחדש, לפתוח עסק, לפתוח, כאילו לעשות ריסט אל החיים, מתחיל מחדש. הנה, הקטעים הכחולים על הרגליים. ברור שהיו גם קטעיות, והיה קטעים של דאון, והיה זה, אבל כשאני עושה זום אאוט, אני אומרת לעצמי, אוקיי, יש לי זה נחמד, 5 דקות, 10 דקות, שעה, יום, הלאה, לא יקדם אותך. מה החלום הבא שלך? להגדיל את הסטודיו, להגדיל קצת את נפח עבודה, לפרוץ עוד תחומים שבא לי עליהם, אבל לגמרי בתחום הזה, לגמרי בתחום הזה. יש התמחות מסוימת? מה את עושה היום? איך את מגדירה את העיסוק של העסק שלך? מתי אני אבוא אלייך? אני מעצבת בתים פרטיים בעיקר, וילות, דופלקסים, דירות, באזור השרון, בעיצוב ישראלי עכשווי. זה הפורטה. יש לי עוד שאלה, אני כמו בתור אחד שעושה קטלוגים והפקתי בצילומים, עד כמה את נותנת המקום שלך בא לידי ביטוי לעומת הלקוח שלך? כלומר, תדעת, אם לקוח בא יגיד לך, תעשו לי משהו שאת לא מתחברת אליו, אתה עשי לו? שאלת המיליון דולר, תלוי מאוד. זה תלוי בהמון דברים. באופן עקרוני, אני חושבת שהלקוחות שמגיעים אליי זה לקוחות שאוהבים את העבודות שלי ואוהבים את הסגנון העבודה שלי, אוהבים את האישיות שלי, כי לעבוד עם מעצב פנים זה לא משהו שקורה דקה וחצי וזהו. זה לא נכנס לחנות, קנינו קפה, יצאנו. זה משהו שהוא תהליך, שאתה מכניס בן אדם אליך לתוך הבית, לתוך המשפחה, לתוך המגירות הכי קטנות. ואם אתה לא מתחבר לבן אדם הזה כבן אדם, כפרסונה, זה לא יעבוד. אפילו לפני הסגנון העיצובי, לפני הכל. אז אני חושבת שזה הדבר הראשון שחשוב, החיבור עם האנשים. ומטבע הדברים, האנשים שאני מתחברת אליהם, הם מתחברים אליהם, גם אנשים שאנחנו פחות או יותר חושבים על אותו סגנון, ופחות או יותר אוהבים את אותם דברים, ופחות או יותר מבינים את אותו, לאן אנחנו רוצים לקחת את הבית. אבל אם מחר יבוא לך לקוח שיגיד לך, דנה, את תעשי מה שאני רוצה, את תלכי איתו? אני לא יודעת לענות לך על השאלה הזאת. זה מאוד מורכב. אני קצת נמנעת מלענות על זה כרגע גם. אין בעיה, הכל בסדר. אני פשוט משתף אותך במה שלי היה, שדידת, לפעמים הייתי מגיע ללקוח שעשיתי עוד דברים שמאוד לא אהבתי לעשות, והיה לי את הדילמה הזאת עם להיות או לא להיות. ובגלל זה ככה עולה לי השאלה הזאת. בגדול, התשובה היא לא. ברזולוציה אחרת היא יכולה להשתנות. יש לך חרטות שלא התחלת את העצמאות שלך קודם? ממש לא. ממש לא. אני חושבת שהבאתי איזושהי בגרות נפשית ואיזשהו ניסיון חיים מכל מה שעשיתי לפני, שעכשיו אני עוצקת את זה יחד עם הידע שלי בעיצוב פנים לאיזשהו מוצר שנותן פתרונות יותר טובים ללקוחות שלי. אני יותר מבינה אותם, אני יותר סובלנית, אני יותר
יודעת ללכת איתם, יחד איתם, ללוות אותם, לעזור להם לנהל את הפרויקט בצורה יותר נכונה. משהו שאולי לא היה נכון, זה היה 10 שנים קודם. בנקודה שהתחלתי, כן, אני כבר כמה שנים טובות בתוך זה. דנה. מה? תגידי. כל האקסטרים. זה קודם אתה נולד עם אופי אקסטרים ואז הולך לעשות דברים שמבטאים את זה, או קודם אתה מוצא את עצמך בכל מיני סביבות ריצה מגיל 13 וכו', ואז זה בונה אופי כדי להתמודד. א', לרוץ ריצות שטח, זה לא אקסטרים. 60 קילומטר ב-5 בבוקר? רק ה-5 בבוקר מבחינתי זה האקסטרים. 35? כן. אז מה זה היה 60? היה לכם איזה אולטרה? זה היה משהו אחר, זה היה באוקטובר, 50 קילומטר, כן. עשית 50 קילומטר? כן. באיזה שעה קמת בבוקר? מה, באמצע הלילה, לריצות האלה קמים באמצע הלילה, אבל זה נועל, כל שישי. מבחינתי זה כשקמים בלילה זה כבר אקסטרים, לא משנה כמה. לא. אז מה בונה את מה? אורח חיים. מה בונה את מה? נולדת עם אופי לאקסטרים, ואז כל הסיפור שלך עם הסבה, ולעבור מקורפורט נוח ומעונב לבדידות מזהרת כעצמאי, הלך חלק? אני לא בבדידות מזהרת, שיהיה ברור, ממש לא. זה שאני עובדת לבד? את לא מרגישה את זה? הרבה עצמאים מדברים על התחום הזה. לא, ממש לא מרגישה בדידות, ממש לא. אני עובדת עם כל כך הרבה אנשים מקסימים, איך אני יכולה להרגיש בדידות? הרבה עצמאים מדברים על זה. וגם יש לי קולגות נפלאות. שאם אני צריכה עזרה, אני מתקשרת ושואלת, ורחוק מלהיות מודדה. ממש לא, ממש לא. אבל זה האופי שלי, אני לא בודדה באופי. תמיד יש אנשים סביבי, אני עצמאית מאוד. אני לא רואה עצמאות בתור אופי, זה גם בתור בדידות, זה גם משהו שבא מגיל מאוד צעיר. אז אני לא יכולה להגיד לך שאני, מה בקודם האקסטרים או זה. באופי שלי אני בן אדם מאוד עצמי, אני בן אדם מאוד עושה, אני בן אדם מאוד פעיל, אני לא בן אדם בודד, אז הכל משתלב ביחד. גם בתחום של מה שאני עושה, גם בתחום שלי של הריצות, אני לא רצה את כל הריצות עם חברים, המון אני רצה גם לבד, אבל לא ממקום של בדידות, אלא ממקום של באמצע שבוע, תוכל תאם עם מיליון אנשים, לרוץ עכשיו פה, לרוץ עכשיו שם. את הריצות הארוכות, המעניינות, בנופים המדהימים שיש לנו בארץ. לא דיברנו על אהבת הארץ, משם זה בא. את כל זה אני עושה עם אנשים נפלאים שרצים איתי את הדברים האלה. נשמע שכיף. נורא. על מה את חושבת שאת רצה? על המון הניצוב, אני פותרת המון בעיות שנולדות בשטח תוך כדי, זה, אבל רק עד השלב שבו הראש שלי הופך לספוג במוד ששומר מסך. כי יש איזושהי נקודה, תלוי מתי, כן? בריצות ביום יום השגרתיות, שאני כבר לא, אני לא רואה, לא שומעת, לא כלום, אני רצה על אוטומט. בריצות שטח הארוכות אני פשוט שיקורה מהנוף. היום הייתי במכתש הקטן, תקשיבו, איזה מקום מהמם? מהמם! אי אפשר רק לא לעצור, להתפעל ולנשום את כל זה פנימה. ולהסתכל על איזה דברים הטבע מייצר לנו, קומבינציות של צורות ושל צבעים ושל... האדום השולט שם. מה? הבורדו. הסגול, סגול. האדמה סגולה, צבעונית בטירוף. ויש כל מיני קיפולים של השטח, וקיפולים של ההרים, והשכבות, ו... וואי, זה פשוט לעמוד ולנשום את כל זה פנימה. השראה לעיצוב. מה זה? השראה לעיצוב. וואי, הארץ הזאת מספקת לי כל כך הרבה השראה. כל כך הרבה השראה. זה בג אצלי שאני כל כך אוהבת אותה, אז אני פשוט מרגישה צורך לטייל ולנשום אותה כל הזמן. מעולה. אני מאחלת לך שתהני ותצליחי. תודה רבה. רגע, יש לי עוד שאלה אחת לסיום. איך את מרגישה, או עד כמה קורה לך שאת באה ככה לאיזו זוג ולהציל להם איזה בית ופתאום את רואה ככה, הבעל רוצה ככה, האישה רוצה ככה ומתחיל בלגן? זה לא בלגן, זה קורה הרבה. זוכר כמה דקות קודם שמעתי לך שאני באה עם איזושהי בגרות מהקריירה הקודמת שלי, פה זה בא בידי ביטוי. היכולת לגשר, להציג להם דברים,
להציג את כל הדברים נורא מנומקים, למה זה טוב, למה זה פחות טוב, מה היתרונות של זה, מה החסרונות של זה, זה פשוט שיטת עבודה. ולתת להם להבין לאיזה כיוון כדאי להם ללכת. אבל מי בדרך כלל מנצח, כלומר, המילה לא מנצח, אבל לא, סתם, זה זוג ככה, בדרך כלל מי תמיד הדומיננטי יותר, הגבר או האישה? לא, לא, לא קבוע. לא קבוע? ממש לא קבוע, לא, ממש לא. על הכיפק. כן. שיהיה לך המון בהצלחה, דנה'לה. שמחנו לדבר איתך, תודה רבה. חפשו אותי בפייסבוק, בדנה מורן יצוף פנים. נעשה לך לייק. נעשה לך לייק. אחלה שבת. ביי. תודה. ערב טוב, ערב טוב. למה היא תמיד כזה באפי אפי שאני עושה ערב טוב? כאילו מה? ערב טוב. מה ערב טוב? ערב טוב. שיהיה. גבולות פתוחים. רואי שוח אתה גר ביהודה. יש כאלה שיש להם את הערב היום טוב, יש כאלה שיש להם ערב פחות טוב. שישי בערב זה תמיד טוב. תגידי, דיברנו עכשיו כל מיני על העצמאות ועל ה... עבודה. מה על דעתך יותר? אנשים הופכים להיות שכירים, משכיר עצמאי או הפוך? או יש משהו? משכיר לעצמאי. משכיר לעצמאי, נכון? כן, נראה לי. כולם שכירים. כמה עצמאים יש לעומת כמה שכירים יש? 20-80? תדעת עכשיו, זה מזכיר לי משהו שאני לא בא לי כל כך להיכנס, אבל בכל זאת אני אעלה את זה. רזולוציה נמוכה. עכשיו... העלו את בה לכנסת על הקטע של העצמאים לקבל וואו, ברח לי משהו בביטוח לאומי כן, אבטלה וכאלה ושללו את זה באותו רגע כאילו תדעת כאילו אני אומר פה, במדינה הזאת אני לא יודע איך במדינות אחרות אבל ממש, אז כאילו לעצמאים זה כמו מין עושים רגליים בכל דבר אפשרי אני לא יודעת אם יש התאגדות לעצמאים, כשעושים הרבה רעש, אז דברים קורים. כשאתה עושה מסת רעש, זה לא אומר שאתה מסת כמות אנשים, אבל מסת הרעש שלך צריכה להיות קריטית. העצמאים לא עושים רעש, כי הם יודעים שזה קשה להיות עצמאי, אז הם מכניסים את זה בתוך התקציב. את חושבת שזה עניין של רעש? כן. אז למה הנכים שעושים רעש לא מצליחים לקבל את מה ש... לא, לאט לאט הם הצליחו. לאט לאט זה תהליך. הם הצליחו. לאט לאט הם הצליחו. פה ככה, פה ככה, פה קצת ככה, צעד קדימה, שניים אחורה, הם בסוף הצליחו. השאלה מה זה הסוף? השאלה מה זה הצליחו, מה זה הצלחה? לקבל את כל מה שהם רוצים, לקבל חלק. לא, אבל בכלל, למה כל הדברים האלה צריכים לבוא במין מלחמות כאלה? כאילו, תדעת. כי אין. הסיפור שאין. אין? אין, אין לנו לחלק לכולם. טוב שלמות סיפור. כן, הסיפור הוא שאין. תשמע, אתה צריך המון נראות והשפעה כדי להתקדם למעלה ברשימת סדרי עדיפויות החברתי, הפוליטי, לא יודע איך לקרוא לזה. ולמסכנים אין כוח. ככה זה עובד. אין להם השפעה. הם לא מחזיקים אף אחד בביצים ואומרים לו, אני אלחץ אם אתה לא תעשה ככה וככה. אבל זה גם סדרי עדיפויות. את כל אחד פה... דואג לאינטרסים שלו. נכון, אבל עצמאים זה כאילו, אנחנו עצמאים, אנחנו סובלים שלנו, זה מין... לא יודעת, אולי מיתוג עצמי, כי אנחנו קבוצה חלשה, ולכן אף אחד לא ייקח אותך ברצינות כשאתה תבוא עם הכיוון הזה, כמו שדיברנו קודם. לא לבוא כמו איזה אנדרדוג, לא לבוא עם כוח, לא יודעת, להתאגד. תגידי, עד כמה את בתור עצמאית, שאת בעצם עובדת לבד, אין לך מחליפים? נכון? יכולה היום לקחת לך לנסוע לחופש? יכולה? תלוי לפי תקופות, לפי פיקים בשנה. מה לפיקים? יש אצלנו בגיוס בדרך כלל יש שתי תקופות מאוד מאוד חזקות. תלוי בקצב. אפשר להיות עצמאי ולעשות ברייקים וזה אפשרי, זה לא... כמו שכיר. מה ההבדל? לשכיר יש יותר לחצים, יש את הבוס שמעקר לו את הפרצוף, שהוא אומר לו, למה עכשיו? למה? אבל העצמאי, סתם דוגמה, אם אני למשל עצמאי והייתי, עשיתי בזמנו קטלוגים ופרוספקטים, אם אני באמצע הפרויקט, ואני רוצה פתאום לנסוע לחופש, אין דבר כזה, לקוח שלי
אז אתה מודיע מראש, אתה קובע איזה חודש, חודשיים, לא יודעת מה, מראש. פה אני יוצא חופש. זה לא חדר ניתוח. כלומר, אצלך זה כל עניין של פיקים. כלומר, את יכולה עכשיו לנסוע לחודש נגיד? חודש לא. אני חרדתית מדי בשביל חודש. חודש לא. מתי פעם אחרונה היית בחופש? וואי, מזמן. האמת היא ששנתיים ראשונות בכלל לא היה על מי לדבר, כאילו עם מי לדבר. ושנה שעברה עברתי איזה משהו אישי שקצת קרקע אותי. וגם קראנו משהו במשפחה. זה לא כל כך... שלוש שנים אחרונות, אני ממש לא עצרתי לרגע. ממש ככה. בא לך חופש? ברור. לא, זה לא ברור. לך זה לא, ברור. לא, זה מצטבר. ואם עכשיו היית... יתת לי חופש. מה היית עושה בחופש? שורצת על הים ולא זזה. כמו גוש. כמו משהו שמישהו התעטש על המדרכה. באמת? כן. לא, אבל את יכולה למשל להיות בחופש, להחליט שאת בחופש ולהיות בבית ולא עושה כלום? או שאת בשביל חופש ולסוע? לא, אני פעם לא הייתי מסוגלת להיות בבית, וזה היה מזמזם לי במוח ומלחיץ אותי שאני ילדה רעה, להיות בבית ולא עושה כלום, אבל אני יכולה. אני יכולה... זה מיומנות של השנים האחרונות, שאני יכולה לשכב על הספה ולבהות בעץ שבמרפסת, מעבר למרפסת. אני יכולה לעשות את זה, כן. אבל גם זה סקיל חדש. זה היה מכריס אותי לפויה ולאימא לי. פויה זה אכזבה, את צריכה לעשות עכשיו משהו, לא יכולה סתם לזה. ואימא לי זה אוי ואי, אם אני לא על המשמר, תכף יקרה משהו רע. ומבחינת כסף, כאילו המקום הזה של וואלה. עצמאי מרוויח יותר משכיר, פי לפחות שתיים ממה שהוא עשה, ובפחות שעות. כאילו, הגיע זמן שנגיד את זה. כאילו, שנתיים ראשונות אתה מתקלב, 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 וכאילו... אבל אחרי זה, אתה מרוויח יותר משכיר, כאילו... אני לא חושבת שיש עצמאי שיגיד שזה לא ככה. אני לא מסכים איתך. באמת? בטח, בגלל שקודם כל... גם עצמאים, נורא תלוי במה את עוסקת, באיזה עסק יש לך, יכול להיות לך עסק מצליח או יותר או פחות, או... במה שהיית שכיר, אני מדברת. לא, מה זה במה שהייתי שכיר? אני יכול להיות שכיר להיות מנהל בנק או מנהל מחלקה באיזה בנק, ומחר להיות עצמאי, לפתוח לי איזה עסק. מה זה מנהל מחקה בבנק? מה זה 20,000 שקל? בנקים זה חר מזכורות. לא משנה, נגיד 20,000 שקל. עכשיו, אוקיי. לא אומר שמחר אם אני אהיה עצמאי, אני ירוויח הרבה יותר, תלוי גם... אם לא, אז למה להיות עצמאי? כן, זה רק הכסף? לא, אבל אם אתה לא מרוויח... נראה לי למה, כאילו אם אתה יורק דם פי 5, אז לפחות שתרוויח פי 5, לא? כן, אבל הרבה פעמים את יודעת, ודברים האלה, אחד הדברים של עצמאי זה האי ודאות עוד של העבודה, של פתאום את יודעת, יש לך מתחרים, או פתאום מה שעשית או מה שאת עושה פחות רלוונטי בהרבה תחומים, ו... סתם דוגמה את כל עולם הדפוס. עולם הדפוס זה עולם שמשתנה בקצב מטורף, ו... ברגע שהקטע הדיגיטלי נכנס, המון בתי דפוס, פשטו את הרגל, והרבה עסקים שעליהם בדפוס, שאני הייתי מפיק קטלוגים, אז שהיו עושים לי עבודה, היו צריכים לפחות 6-8 אנשים לעבוד על עבודה שלי. היום על אותה עבודה, עובד בן אדם אחד. אז הרבה אנשים שאת יודעת, לא חשים את העתיד, אלא מה הולך להיות מחר, אלא תקועים מה שהם עושים. פתאום רואים שהעסק שלהם כבר נהיה פי לבן. אבל זה לא הבדל בין להיות שכיר ללהיות עצמאי. זה ענפים מסוימים שהופכים להיות לא רלוונטיים בגלל שינויים טכנולוגיים, זה קורה כל הזמן. זה כמו שאומרים עלינו, שאנחנו אנשי הגיוס, עוד מעט יחליפו אותנו כל מיני אפליקציות, שמעסיק פשוט ילחץ. יש עכשיו את האפליקציה הזו שהיא כמו הטינדר של ההדהנטינג. יש משרות... יש מועמדים ועושים ימינה ושמאלה. ובכלל לא, אנשים כמוני בכלל לא יהיה להם מקום בעולם הזה. כי כל מיני תוכנות שמנתחות את האופי ואת הסקילס של המועמד, ואת הצרכים של המעסיק, וגם המקצוע שלי כחד. אבל זה עדיין לא... זה שיחה אחרת מאשר שיחת עצמאים מול שכיר.
גם שכיר שנמצא באיזושהי תעשייה שנכחדת, תהיה לו בעיה גם ליצור איזשהו יש מאין, או להשביח את ההון האנושי שלו לכיוון אחר שכן ממיר בשוק למשכורת חדשה עכשיו פתאום. ולא בא לך לעשות משהו אחר? כלומר, את רואה עוד כאן? תמיד בא לי לעשות משהו אחר, וזה משהו שתמיד רץ לי בראש, כי אני בן אדם שיש לו שתי עונות מפותחות במידה שווה, וזה נורא, כי זה נורא נורא מבלבל, וזה כל הזמן מחשבות כפירה. והחיים שלי כל הזמן מסתובבים בין שירה למחול, אפילו בצעירותי נגעתי בטיפונת משחק. אני קיבלתי... הצד האומנותי, יצירתי, מופשט שלי, הולך לבמה. אלה המתנות שלי. אבל לאישיות שלי, שזקוקה לסדר והבנה של דרך מתודולוגיה, מה הולך לקרות וכו' וכו', אני לא בנויה לחיי לילה וסאונד צ'קס בשבע בערב, ואז לרדת מהבמה ב-11:30 בלילה. הצד של האישיות שלי, של המסודר עם הבריפקייס והלפטופ, ניצח. זה תמיד יש את הפינג פונג הזה בין לבין. השאלה, עד כמה היית במקום, עד כמה התמסרת את הצד השני? של האומנות? כן. אני לא יודעת מה זה התמסרת, אבל אני לא מרוויחה ממנו כסף. עשיתי אותו כמה שנים כתחביב, שילמו כרטיס בשביל לשמוע אותי שרה, אבל זה לא משלם את החשבונות. לא עשיתי את זה בנפח כזה שהוא, שאמרתי, זה האומנות, אתה יודע איך אומרים, האומנות בחרה בי. זה לא שבגיל 5 חלמתי על כינור. לא, אבל סתם דוגמה, נגיד שעכשיו, מחר את סוגרת עסק שלך, הולך להיות, נגיד, זמרת. יכול להיות שפתאום לא מדבר רגע רק על הכסף, אלא בכלל, פתאום הייתי אומרת, וואלה, איזה כיף ככה להיות ככה עם חבר'ה שלי בחזרות אחרי הצהריים, בלילה לעלות לבמה. כן, אבל... הסדר יום שלך משתנה, יכול להיות שהייתי אומרת, וואלה, איזה כיף. בכל דבר שעשיתי בחיים בהתחלה אמרתי, וואלה, איזה כיף. בכל אוכל שאכלתי, הביסים הראשונים יותר טעים עם הביסים האחרונים, הביסים האחרונים שכיף בטן. השלוק של הבירה, השלוק הראשון יותר טעים מהשלוק האחרון. אותו דבר, זה מה שאני מרגישה. לא בוויסקי. לא בוויסקי, אני לא יודעת, אני מריחה וויסקי ואני מקבלת, כל החדר מסתובב סביבי, אני עוד לא במתקדמי, אני עושה כך זה בוויסקי. אבל כן, גם כשהיו לי גיגים, אז וואו, זה היה התרגשות, והווייב על הבמה, הקולבוריישן על הבמה, זה לא שיתוף פעולה של שכירים ביחידה, במחלקה. זה וייב אחר, זה כולם עפים שם, כולם מתודלקים מהדופמין שלהם, או אלו יודע מה זה. תחושה מדהימה, אבל וואלה, קרה לי פעם שקמתי בבוקר, וגיליתי ב-10 בבוקר שאין לי רידם סקשן לגיג של הערב. וואי, כאילו פרפור חדרים. אין לי רידם סקשן, אין לי, ואני שר המוזיקה כאילו שהיא ברזילה. רידם סקשן, בסטופים. הבאס חולה, הטופים היחיד שהוא זה, אכלו לי, שתו לי. וכאילו גיליתי בבוקר. לכל צד יש את השיט שלו. קשה לי להשוות בין העולם הנוכחי שלי, שבו אני כבר שוחה 10 שנים, לבין עולם שנתתי בו טעימה קטנטנה ככה עם קצה האצבע בלמעלה של הקצפת של העוגה, ולא באמת... ביס לעומק כדי להגיד מה יותר הגר. מה שתבחרי. כן. לא, אבל איפה היית רואה את עצמך עוד 10 שנים? אני לא יודעת, אני מעולם לא ידעתי לענות על השאלה הזו. באמת. אבל מצד אחד זה כאילו, את מאוד ריאלית וזה, מה, את לא חושבת קדימה? לא, לא, ממש לא. לא חשבתי קדימה כש... לא חשבתי אף פעם שיהיו לי 10 שנות ניסיון לפארמה. לא חשבתי. ב-2007 הייתה לי שנה מאוד מבולבלת ותלושה. כמעט ולא עבדתי שנה שלמה. הרגשתי שאני צריכה לנקות את עצמי. זה היה בגיל 30, משבר גיל ה-30. שאני צריכה לנקות את עצמי עם כל התפיסות והסכמות שציירתי על עצמי, על הדמות הזו. הרגשתי שזה כבר לא מתאים לכלי שנקרא החיים שלה, או שזה צפוף מדי, או שזה לא בצורה הנכונה. והגדרתי הגדרות מאוד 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 כלליות על מה אני רוצה. ידעתי שאני טובה מאוד עם אנשים, שיש לי אינטואיציה מאוד טובה, ידעתי שאני אוהבת מחקר, מדע, ביולוגיה, שאני יודעת למכור. ואיכשהו הגעתי
מצב שהתחלתי לגייס אנשים לחברות פארמה וציוד רפואי, שזה בדיוק ההגדרות האלה. אנשים היו מספרים לי על מזריקי אינסולין שהם מפתחים עם כל מיני סנסור וזה, וכזה, וואי, אינסולין. כאילו, אני לא ראיתי את עצמי 10 שנים לפני כן או 5 שנים לפני כן, מנבט שזה מקום שמשקף באמת את הסקילס שלי. אבל עוד פעם, השלוק הראשון של הבירה יותר טוב מהשלוק האחרון. אני רוצה שנעשה ספר של פתגמים. וויסקי, את לא אוהבת? לא, אני לא יודעת, לא יודעת לשתות את זה, זה כל כך חריף. אתה חושב שבירה גג 10% בלגיות נגיד, יין 12% בלחץ? זה מה שיודעת לשתות. לומדים, אני גם בחיים לא אהבתי וויסקי, ופתאום אני רואה כל בחורה שלי נותנת, אתה רוצה רק וויסקי. אז התחלתי ללמוד לשתות וויסקי. למה? ולא נפלו לך איברים בשלוקים הראשונים? לא, איבר שלי. תרימי לי רגע את הכליה. מה עשית? אמרת משהו של גילאים שאסור שישמעו אותה או זה? מה אמרת? לא, שאתם לא נפלו, אמרתי שהכל יציב. אני לא, אלכוהול מוריד לי. אני באה מוכנה כבר במצב השיקור ברגיל שלי, נראה לי. אנשים כל מה שואלים אותי, מה לקחת? מה לקחתי? טוב, אנחנו נעשה את נחתה. את נחתה. את נחתה. ננוח. רבע ל-10, ואנחנו ככה לקראת סיום, וגר... היי. רבע ל-11 עכשיו, לא? 11, נכון. את צודקת, רבע ל-11. טוב, הייתה לנו תוכנית ככה שגרמה לי לתהות. זה היין. זה היין. וכל ההתחלות. העיקר את הוויסקי וזה, אני אומר לך שני סיפים של יין, ואתה כבר זז באזור הזמן. בא לי ללכת לזון אחר. טוב, אז היה מעניין. גרמו לי לחשוב... טלי בנדר, מנכלית משותפת של התחלה חדשה, ודנה מורן, מעצבת פנים, על שינויים בחיים, והדרך היפה, בריאה ומעוררת השראה להסתכל עליהם. היה כיף. תודה. גרמו לך להקשיב. גרמו לי להקשיב. להקשיב. אתה לא שותה יותר. מרחיקה ממך. אתה והבקבוק, אני אפריד ביניכם. לא, מה אמרת? את לא באת. גרמו לי לחשוב. לחשוב, לא, לא. זה מעניין שבחר דווקא גרמו לי לחשוב. זה מעניין? לא, זה מעניין, כן. עוד פעם הלכת לראש. לא, זה מעניין. כן, שהלכת לכיוון של הראש. אתה כמו עדי. את כל הזמן הולכת לראש. מה אני אעשה שנתנו לי ראש? זה שאני חושבת, זה side effect של having a brain. נתנו לי מוח, וזה תופעת לוואי. איזה מזל שאני עושה תחולית עם רוסייה, הייתה דופקת לי פה עכשיו. תופעת לוואי זה עכשיו. אז רק הייתי פה מילים ברוסית. ברוסית? לא, אני אומר רק אחר. אני יכולה להביא לך רוסים, אם אתה רוצה. כן, מה התחלת להגיד שגם... שתימנים ורוסים זה כאילו הנגטיב כזה, זה פלוס ומינוס, זה כמו כזה מגנט? לא, לא אמרתי, לא קשור תימנים, לא, פתאום ככה זרקת איזה משפט, אני אומר באנגלית כזה, אז אני אומר, טוב שאת לא מכניסה איזה משפט ברוסית, שאף אחד לא היה מבין. אבא שלי נסוע לרוסיה, ויום אחד אני אבוא ואני אזרוק עליך כל מיני צ'יפוצ'י בויים, או איך שהם אומרים, לא יודע מה. לפולני זה לא רוסי. שתום אני פוחוז'ה, אני רק יודעת להגיד. אוקיי. אני הולכת עם אחותי רוסיה ברחוב, ואנחנו פוגשים את חבריה, והיא רוסייה קטנה בצבע לבן, ואני תימניה ארוכה בצבע שחור, והיא מציגה אותי לחבריה הרוסים, והיא אומרת, תכירו, אחותי. ואז הם מסתכלים כזה בשוק, ואז אני אומרת להם, שתום, אני פחוז'ה, שזה מה, אני לא דומה לה? ואז כאילו, זה היה הטריק שלנו. תקופה מסוימת. טוב, אז נהנית חוץ מלחשוב? כן. כן? כן. יופי, אני שמח. אז אנחנו נתראה ביום שישי הבא ב8:00. Stay tuned. הפתעות נוספות והשראות נוספות. שיהיה לכם לילה נפלא. לילה טוב.